פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויצא שנת תשפ"א. נקדיש את השיעור לרפואתה של רעייתי מרת ברוריה בת מלכה בעזרת השם. יש קצת הטבה בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא יעזור שתחזור לאיתנה. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של רבי יואל בן רבי משה ורחל נעמן, שיום פקודתו יחול ביום ראשון. היה אחד מחשובי היישוב חצב, ראש וראשון לכל דבר שבקדושה. פרשת השבוע שלנו עוסקת ביציאתו של יעקב אבינו מביתו בארץ ישראל לחרן. היציאה הזאת של יעקב אבינו מסמלת את עניין הגלויות בעם ישראל. אמנם כבר אברהם אבינו יצא לגלות של שלושה חודשים במצרים, אבל זה לא נחשב סמל לגלויות. האבא שמסמל יציאה לגלות זה יעקב אבינו. אנחנו נקרא בעזרת השם בפרשת וישב, אומרים חז"ל במדרש, לא שלפתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז, דורשים חז"ל, אלה ארבע גלויות שעברו עם ישראל ולארבע צרות שעבר יעקב אבינו, כי הסמל של יעקב אבינו הוא הסמל לגלויות. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה מסמל את יציאתו של יעקב אבינו לגלות. אומרת התורה, ויפגע במקום וילן שם קיבה השמש, ויקח מאבני המקום ויסם מראשותיו וישכב במקום ההוא. אומר רש"י במקום, כתוב בתורה וישכב במקום ההוא, מה זה בא לומר? אומר רש"י, לשון מיעוט, באותו מקום שכב, אבל 14 שנים ששימש בבית עבר לא שכב בלילה שהיה עוסק בתורה. רש"י הקדוש מעתיק דברי חז"ל במדרש, 14 שנה שהוא היה בישיבת עבר, שם כבר נפטר באותם שנים, ישיבת שם כבר לא הייתה קיימת, רק ישיבת עבר, אז הוא למד בישיבת עבר 14 שנה. שואל רבנו אפרים במקום, איך יכול להיות שהוא לא שכב 14 שנה? הרי הגמרא אומרת שאם אדם נשבע שהוא לא ישן שלושה ימים, מלקים אותו. למה? כי אין דבר כזה שאדם לא ישן שלושה ימים, אז איך יכול להיות שהוא לא ישן 14 שנה? אומר רבנו אפרים, לא כתוב שהוא לא ישן, כתוב שהוא לא שכב. הוא ישן, אבל לא בשכיבה, הוא ישן בישיבה, כמו שעושים בשיעור. פירוש הדבר, שלא שכתוב שהוא לא ישן, כתוב שרק הוא לא שכב, זה מה שכתוב, צריך לדייק. נו, יש הרבה אנשים שברוך השם יושנים טוב בישיבה, לפעמים הרבה יותר טוב מה שישנים בשכיבה, זה מה שכתוב כאן. הוא לא ישן, הכוונה שנת קבע, אלא שנת ארעי, אומר רבנו אפרים על הספר, נים ולא נים, מה שנקרא, לפעמים אדם שם את הראש שלו, כך הוא ישן. פירוש הדבר שיעקב אבינו, למעשה מה שכתוב כאן, 14 שנה רצופות, לא ישן בלילה. זאת אומרת, גם אם הוא שכב, אז זה מה שנקרא, גם אם הוא נמנם על הספר, זה לא נקרא שינה, זה נקרא רוב הזמן הוא היה ער. בספר באר משה של הרבי מאוז'רוב, הוא עומד על העניין הזה, למה הוא לא ישן ומה הדבר הזה בא ללמד אותנו. הוא מביא את דברי המדרש, בהמשך הפרשה כתוב, ויקץ יעקב משנתו, אמר רבי יוחנן, משנתו, אל תקרי משנתו, אלא ויקץ יעקב ממשנתו. לא משנתו, אלא הוא קם מהמשנה שלו. שואל המארזום, מאיפה אתה לוקח את זה? כתוב ויקץ יעקב משנתו, למה אתה משנה את הפשט של הכתוב? הוא אומר, כי לא כתוב ויקץ, אצל פרעה כתוב ויקץ פרעה, אצל שלמה המלך כתוב ויקץ שלמה. למה כתוב כאן ויקץ יעקב משנתו? כי אם אמרת ויקץ יעקב, ודאי שהכוונה משנתו, זה הכוונה היא שירותי יציקה, לא? היא שירותי יקיצה, מה זה, מאירים אותך מהשינה. אז מה צריך להגיד ויקץ יעקב משנתו? אלא זה בא להמיל לנו שהכוונה משנתו, הכוונה ממשנתו. אומר המתנות כהונה, ממשנתו מלימודו, היה עולה למדרגת הנבואה, להביט בהקיץ בתמונת השם. אומר הבאר משה מאוז'רוב רעיון יעוד יפה, תדע לך שבן אדם שהולך לישון בשביל ללמוד, גם זה נחשב לימוד. זאת אומרת, אדם שהולך לישון עכשיו ב-12 בלילה כדי לקום ב-5 בבוקר לשיעור, אז החמש שעות האלה שהוא יושן, גם זה נחשב לימוד. גם יעקב אבינו שהלך לישון ויקץ יעקב משנתו, אבל זה כל הלימוד שלו, כל השינה שלו הייתה לצורך לימוד, אז זה נקרא ויקץ יעקב ממשנתו. הוא ישן, אומר ישן, אבל זה נקרא ממשנתו. למה? כי אדם שהולך לישון כדי ללמוד תורה, אז גם השינה שלו נחשבת תורה. הוא מביא מה שכתוב בתז,
שכתוב על הפסוק, שב לכם משכימי קום אחרי שבת, אוכלי לחם מעשבים, כן ייתן לדלו שינה, שיש תלמידי חכמים שמנדדים שינה מעיניהם, ועוסקים בתורה הרבה, ויש תלמידי חכמים שיש שנים, כדי שיהיה להם כוח וזריזות הלב לעסוק בתורה. אומר רבי משה מיושרוב, תדע לך ששניהם זה אותו דבר, אחד שלא יושן, ואחד שיושן כדי שיהיה לו כוח ללמוד, אז גם השינה עצמה נחשבת לו שינה, גם השינה עצמה נחשב לו לימוד תורה. ולכן אומר, שב לכם משכימי קום אחרי שבת, למה? כן ייתן לידידו שינה. אדם שעוסק הולך לישון, אבל מטרת השינה מה היא? כדי שיהיה לו כוח ללמוד תורה. אז גם השעות האלה שהוא ישן, גם זה נחשב לו. והוא כותב שם דבר מאוד מאוד יפה. מי שאומר ברכת המפיל לפני שהוא הולך לישון, יש שם קטע שאומרים בבקשה, ותן חלקי בתורתך. כך אומרים בברכת המפיל, שואל הבר מוישה מאושרוב, אתה הולך לישון ותן חלקי בתורתך? צריך לומר, ותן חלקי בחרופך. אתה הולך לישון, לא? מה נכנס כאן עכשיו, ותן חלקי בתורתך? מה התשובה? אם אני הולך לישון בשביל מה? בשביל ללמוד תורה למחרת בבוקר, אז גם השינה הזאת נחשבת כלימוד תורה. אז לכן, ותן חלקי בתורתך. לכן כאן בקשה של תורה, כאן במקום הזה. מה זה קשור לכאן? התשובה היא שגם השינה הזאת זה חלק מלימוד התורה. החופץ חיים, זכרונו לברכה, ראיתי שמביא על זה ראיה יפה מדוד המלך. דוד המלך כתוב בגמרא בשבת, שכשבא השטן לקחת את נשמתו, על פי תוספות זה היה בחג השבועות, הוא בא לקחת את נשמתו, ודוד המלך עסק בתורה כל הזמן. אז הוא אמר, אי אפשר לקחת את הנשמה שלו, למה? הוא עוסק בתורה. אז מה הוא עשה? הוא עלה על העץ ונענע את העץ, כמו שהגמרא מביאה שם מסכת שבת. דוד המלך קם לראות מי מחלל לו שם שבת, ואז הוא נפל מהשליבה של הסולם ושבר את המפרקת. שאל החופץ חיים, אני לא מבין, הוא לא יכל להרוג אותו כמעט, כי הוא עסק בתורה. אז תהרוג אותו בלילה כשהוא ישן, מה הבעיה? תהרוג אותו שהוא אוכל צעודת שבת, אז שם הוא לא אוכל. אמר החופץ חיים, זה לא משנה אם הוא ישן או אוכל. אם כל השינה שלו זה בשביל לימוד תורה, אז הוא נקרא לומד תורה. אם כל האכילה שלו זה כשיהיה לו כוח ללמוד תורה, אז גם האכילה זה לימוד תורה. אז זה לא נקרא ביטול תורה, זה נקרא שאתה לומד. בואו זה מפלא. האמת היא, אמר לי מישהו היום, שזה בעצם הביור במשנה. המשנה באבות אומרת, אם ביטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך. אומר, מה פירוש דבר אם ביטלת מהתורה? אומר, אם אתה לומד תורה, אז גם השינה שאתה יושן וגם האוכל שאתה אוכל, גם זה נחשב תורה. אבל אם ביטלת מהתורה, יש לך הרבה בטלים, אז גם מה שישנת בלילה לא נחשב כלום, וגם האוכל לא נחשב כלום. אז אומר, אם למדת תורה, אז גם הלילה נחשב תורה, וגם האוכל נחשב תורה. אבל אם לא עסקת בתורה, אז יש לך הרבה בטלים כנגדה, אז מצרפים גם את הלילה וגם את האוכל, ויש לך הרבה בטלה. למדנו מכאן יסוד נפלא, שמה שמלמדים אותנו שיעקב אבינו לא ישן 14 שנה, וכאן הוא ישן, כתוב ויקץ יעקב משנתו, אל תקריא משנתו אלא ממשנתו, שגם השינה שלו הייתה נחשבת משנה, גם היא נחשב לימוד, אלה הדברים שלמדנו כאן מדברי הבאר משה מאושרוב. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, מה פתאום יעקב אבינו למד 14 שנה? מה זה בדיוק 14 שנה בישיבת שם ועבר? אני לא נכנס לשאלה שתכף נדון בה למה הוא לא ישן, אבל למה הוא למד 14 שנה? מה קרה שהוא התעכב בדרך לחרן 14 שנה? מה התשובה שכל האנשים פה יגידו לי פה אחד? יגידו לי, הוא היה 14 שנה, עבד בשביל נשותיו, אז כנגד 14 שנה שהוא עבד בשביל נשותיו, כנגד זה 14 שנה הוא למד, ומה שתגידו זה נכון. אבל מאיפה הוא ידע שאמור להיות שם 14 שנה? עכשיו אתה חכם גדול, אחרי מעשה, אומר 7 שנים ועוד 7 שנים, אז הוא ידע שזה 14. אבל מראש מאיפה שתראה, תגיד לו, היה נביא. בסדר, אני מקובל את התשובה הזאת, הכל בסדר גמור. אני מנסה להבין למה הוא למד 14 שנה. השאלה שלי קצת יותר קשה, ואני אסביר למה. רבינו בחיי בפרשת השבוע שואל שאלה, למה יעקב אבינו כשהגיע לחרן, למה הוא הציע דבר ראשון, הוא אמר לו, אבותך 7 שנים. הוא אומר לו, מה, תגיד לי מה השכר שאתה רוצה? אמר לו, אבותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. שואל רבינו בחיי, למה הוא הציע 7 שנים? למה 7 שנים? מה הוא אמר? אומר, הייתה קטנה, הייתה בת 5, ואז הוא אמר, אין לה מה התחתן עם ילדה בת 5, נכון שבת 5 של זמן התורה זה לא 5 של היום, כי אתה רואה שיצחק אבינו התחתן עם רבקה שהייתה בת 3, אבל הוא אמר, בת לפני 12 היא לא בת בנים, אם היא לא בת בנים, אני חכה עד שתהיה בת 12, ואז בעזרת השם היא תלד, אז אין לי מה להתחתן איתה, לכן הוא הציע 7 שנים. יש עוד כמה ספרים, עוד כמה פירושים. רבותיי, אם ליעקב אבינו היה נבואה והוא ידע שהולך לעבוד 14 שנה בשתי נשותיו, אז בשביל מה הוא בא לחרן? בשביל מה הוא בא לחרן? יכל לשבת בישיבה עוד 7 שנים ולהגיע לשם
ואז היא כבר בת 12, ואומר לו, כמה שנים אני אעבוד? אומר, 5 דקות, אני אסדר לך את השולחן לקפסולה, ויש חתונה. לא הבנתי, בשביל מה הוא בא 7 שנים קודם? הוא עובד שם 7 שנים, כי היא בת 5. ממה נפשך? אם אתה יודע שהיא בת 5, אז תישאר עוד 7 שנים בישיבה, בשביל מה באת? פירוש הדבר, אז הוא לא ידע בת כמה היא, אין לו שום מושג, ואם אתה אומר שהיא בת 5, זאת אומרת ש9 שנים שיעקב אבינו היה בישיבה, היא עוד לא נולדה בכלל. היא עוד לא נולדה בכלל, על פי החשבון הזה. אם היא עוד לא נולדה בכלל, אז בטח שהוא למד שמה 9 שנים, היה צריך ללמוד שמה 21 שנה, אחרי 21 שנה, הוא יצא. אתה רואה שאבא שלו אמר לו, מה פתאום, קום בבקשה תלך לבית לבן בן בתואל הארמי, וקח לך משם אישה, הוא שולח אותו ישר ללמוד לקחת אישה. אז לפי רבנו בחיה זה לא מסתדר. לפי סדר הדורות שהוא אמר שהם היו בנות 21 שהם התחתנו, אז זה כן מסתדר, זאת אומרת שמה, שהוא בא לשם, הם כבר היו בנות 14, אז השאלה למה הוא הציע 7 שנים, זה שאלה, ניכנס, השחר לתורה עומד הזה, הרבה מפרשים. אם ככה יעקב הנה עובד 14 שנה, ועל פי מה שאנחנו אומרים, כנגד 14 שנה שהוא עבד אותם, כנגד זה יש לך 14 שנה שהוא למד. השאלה, מה מונח בזה? אני רוצה רק לשאול שאלה מאוד פשוטה. חז"ל הקדושים אומרים שב-14 שנה האלה הוא לא ישן. וישכב במקום ההוא, במקום ההוא שכב. אבל לפני זה הוא לא שכב, 14 שנה הוא לא ישן. למה הוא לא נרדם? מה קרה? 14. למה הוא לא הלך? 14 שנה הוא לא עלה על מיטה. הוא הלך לישיבה, ורק אחר כך אמא שלו הביאה אותו ואמרה לי, סדרה עם יצחק, שישלחו אותו לחרן לעשות אישה. אבל 14 שנה האלה בגלל... זה היה כפרה על הברכות? זה לא כתוב בשום מקום שהיה כפרה על הברכות. כתוב ששלחה אותו... אלא? הוא ברח בגלל אח שלו. כן, ברח, אמא שלו אמרה לו, קום ברח אל אחי חרנה. אז הוא ברח, אז תלך ישר לחרן? לא. לפני שאני הולך לחרן, אני יושב 14 שנה, ואני לא נשכב. למה לא נשכב? אתה יכול להגיד, פשוט מאוד. העניין הזה של השכיבה, זה עניין של מותרות. שכיבה זה לוקסוס, אז מה הוא עשה? אמר, אני אשן על הספסל, לפום צער האגרה, מה שנקרא, פת במלח תאכל, או מים במשורה תשתה, ועל הארץ תשן. אז אני לא אשן על הארץ, אני אשן על הספסל. זה בסדר גמור. אז הספסל זה לא מיטה. אז הוא רצה לצייר את עצמו, כי לימוד בצער זה לימוד משובח יותר, לימוד טוב יותר. בסדר גמור, אני מוכן לקבל. אם תאמר שמה, שהוא לא נרדם בלילה, לכן הוא ישר על הספסל, כי הוא פחד מעשיו. אם הוא פחד מעשיו שיבוא לו, כי הוא פחד ממנו, כי הוא רדף אחריו. אם הוא רדף, הוא פחד. אם הוא פחד ממנו, אז מה משנה, אם הוא בבית מדרש, אין לך מה לפחד, אותו פחד יש גם בית מדרש. הוא יכול לעבור להרוג אותך גם כאן. צריך להבין מה מונח כאן. אני רוצה לומר דבר, ואני רוצה בעזרת השם ברשותכם, קצת מה שנקרא, לנסות לחשוב. יעקב אבינו למד בישיבת שם ועבר, עוד לפני שהוא למד עכשיו 14 שנה בישיבת עבר. הרי שאמא שלו קראה לו לקבל את הברכות, הוא היה בן 63. עד איפה הוא היה? עד 63. איפה הוא היה? בישיבת שם ועבר, עד ששם היה חי, הוא היה אצל שם, ששם נפטר, הוא עבר לעבר, נפלא ביותר. באיזה גיל הוא נכנס לישיבה? להערכתי בגיל 13, כתוב בגיל 15, נפרדו דרכם. מה היה יעקב אבינו? אומר, קטרנו בפרשה הקודמת, היה איש טעם, יושב אוהלים. שואלים חז"ל, מה זה יושב אוהלים? מה מחז"ל? שם ועבר. יפה מאוד. אז ממתי הוא נמצא שמה? מגיל 13. בן כמה הוא עכשיו? בן 63. אז כמה שנים הוא למד לפני זה בישיבה? 50 שנה. הוא ישן אז על המיטה? כן, עכשיו הוא לא ישן, כך כתוב. עכשיו הוא לא ישן. 50 שנה קודם, שהיה בישיבת שם ועבר, היה לו מיטה מסודרת, נכון? אז מה קרה עכשיו שהוא החליט לא לישון? מה קרה עכשיו? אז אם היית אומר, מי ההתחלה שהוא בא לישיבה, קיבל על עצמו, אני לא יושן, בסדר גמור, מצאנו אנשים שמקבלים עצמם לא לישון, מה שנקרא, לא עולים על המיטה, רק בשבת. יש כאלה צדיקים שלא עולים למיטה, או שמה שנקרא, נרדמים רק על הכיסא, לא הולכים לעבר לזה, רק בשבת עולים על המיטה. נו, יש כאלה אנשים מרוממים שכך עושים. יש כאלה שגם בשבת לא עולים על המיטה, רק מוצאי שבת. בסדר, כל אחד ואחד והדרגות שלו. אבל יעקב אבינו 50 שנה קודם היה בישיבה, לא כתוב שהוא למד גם בלילה. כתוב שהוא הלך לישון, הראיה ש14 שנה האלה הוא לא ישן. משמע מכאן ש50 שנה קודם כשהוא נכנס לישיבה הוא כן ישן. אז מה קרה כאן? מה השתנה שיעקב אבינו החליט עכשיו 14 שנה אני לא יושן? אני רוצה לומר יסוד, לא מצאתי אותו כתוב, אבל אני רוצה לומר יסוד כי הוא יעזור לנו בהמשך. יעקב אבינו אומר בפרשת השבוע, מה הוא אומר? הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, ותידד שנתי מעיניי. מה זה ותידד שנתי מעיניי?
רש"י הקדוש בספר איוב, על הפסוק וסבעתי נדודים, כך כותב רש"י באיוב, אומר רש"י, סבעתי נדודים, לא הייתי יכול לישון. ככה רש"י כותב באיוב. אז אם כתוב כאן ותידת שנתי, מה זה ותידת שנתי? נדודי שינה, לא יכלתי לישון. כמה זמן לא יכלת לישון? אז זה מה שהוא אומר, הייתי ביום החלני חורף וקרח בלילה, ותידת שנתי מעיניי. זאת אומרת שיעקב כשהוא שמר על הצון של לבן, כמה שנים הוא לא ישן? 14 שנה. הכנה ל-14 שנה שיעקב אבינו לא אמור לישון בבית לבן כי הוא שומר על הצון של לבן, 14 שנה קודם הוא לא ישן בבית עבר כדי להכין את עצמו, למלות את עצמו בתורה כמשקל נגד ל-14 שנה שהוא אמור להיות בבית לבן עד שהוא מקים את הבית שלו ומשלם על שמירת הצון שלו. זה מה שכתוב כאן, ותידת שנתי מול זה שיעקב אינו לא עלה על יצועו במשך אותם שנים. והשאלה שאני רוצה לשאול על איבד היסוד הזה, אם הוא נכון, שאלה מאוד פשוטה. למה היה צריך יעקב אבינו לנדד שינה מעיניו על שמירת הצון? אחד. שתיים, למה תמורת זה צריך לנדד שינה בתורה, תמורת זה שהוא אמור לשמור על הצון שמה תוך כדי נדודי שינה? מה מונח כאן במשקל? מה יש כאן במשקל של שניהם? כדי להבין את הדברים, אמרנו שאנחנו לא יודעים מאיפה הוא ידע. הוא ידע 14 שנה, היום לאחר מעשה אנחנו יודעים שזה כנגד שני נשותיו. אם הוא ידע מראש או לא ידע מראש, אם תאמר שיש לו נבואה, אז הוא ידע מראש. אם לא, אינני יודע. אבל זה מה שכתוב. מה כתוב במקום? ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. מה זה ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו? יש 5 דעות כמה אבנים הוא לקח. דעה אחת אומרת 12 אבנים. למה? אמר יעקב אבינו, אני שם 12 אבנים, אם יתאחדו אבנים, יודע אני שמה שיצאו ממני 12 שבטים. שואלים המפרשים, לא ככה בדיקה, אם אתה רוצה לבדוק אם יצאו לך 12 ילדים, לא שמים 12 אבנים. שמים אבן אחת, ומחכים בבוקר לראות אם יצא 12, אתה לא שם 12 ונהיה אחד. איזה מין בדיקה זה? מה התשובה? הוא אמר, סתם ילדים אני לא רוצה. למה? אני ואח שלי, ברוך השם, עשיו, אנחנו אחים, אבל אנחנו אף פעם לא נפגשים. הלכנו לבית ספר עד גיל 13, בגיל 5. הוא הלך למה שנקרא לרוץ אחרי חתולות, ואני הלכתי לישיבה. אז אנחנו אחים, אבל לא נפגשים, רק בלוויות. אין לנו שום, רק כשקברנו את יצחק אבינו, שם נפגשנו, אין לנו פגישות, או בקבלת הברכות, בגיל 63. אבל אין לנו, אנחנו לא נפגשים בדרך כלל. בואו, הוא רק נכנס, הוא כבר יצא, אין להם שום נקודת מפגש. אומר, אני רוצה 12 ילדים, אבל מה יהיו? שיהיו מאוחדים. אז הוא אמר, אני לוקח 12 ואני רוצה להיות, אם יהיו אחד, זה מה שאני רוצה לבדוק. דעה נוספת אומרת ארבע אבנים. למה ארבע אבנים? תסתכלו במדרש. 3 אבנים. אחד אמר 2 אבנים, אחד אמר אבן אחת. כך כתוב בזוהר, כך כתוב בחזקוני. וכך 100 אבני המקום. לא אבני, אלא 100 אבני. הכוונה לאחד, כך כותב הזוהר, כך כותב החזקוני. אני רוצה להתמקד, ברשותכם, דקה על 2 אבנים. למה 2 אבנים? אומר המדרש, אמר יעקב אבינו, אברהם הסבא שלי, היו לו ילדים. הילדים האלה יצא מהם פסולת, ישמעאל ובני קטורה. אבא שלי, זכרונו לברכה, היו לו ילדים, אבל יצא פסולת, יצא גם עשיו ואלופיו. אם מתאחדות האבנים האלה ביחד, הן מתאחדות, יודע אני שלא יצא מני פסולת. אם יתאחדו ויהיו לאחד, אני יודע שלא יצאו פסולת. כך מביא המדרש רבה בפרשת השבוע. בספר הליקוטים של הארי הקדוש, הוא מביא, הוא ידע שאמורים להיות לו שתי נשים. מאיפה הוא ידע? אני לא יודע. כך הוא אומר, הוא ידע. אישה קוראים לה אבן. למה קוראים לה אישה? קוראים לה אבן? זה בתורת הקבלה מסבירים את זה. אנוכי ייבנה ממנה. ייבנה ממנה, הנושא של הבניין, זה נקרא בשם אבן. זה הלשון של אבן. הבניין ממנה. אישה נקראת בשם אבן. לא שחד וחלילה אבן הכוונה במוצג הפשוט של הדבר, מלשון ייבנה ממנה. לכן השם שלה נקרא אבן. הוא לקח את שני האבנים כי ידע שעתיד לצאת שתי נשים, והוא לא ידע אם אחת תהיה צרה לחברתה, או שיהיה ביניהם אחדות. שיהיו מה שנקרא, הם יוכלו לחיות ביחד. אז מה הוא עשה? הוא לקח שתי אבנים, אחת כנגד רחל ואחת כנגד לאה, ואמר מה? אם יתאחדו האבנים, יודע אני שמה? שרחל ולאה יחיו בהרמוניה. זה מה שכתוב. אלה הדברים שכתוב בספר הליקוטים. רבותיי, בא הספר לקח טוב, ואומר שאלה פשוטה. דעה אחת אומרת 12 אבנים, אחד אומר 4 אבנים, אחד אומר 3 אבנים, 1-2, 1-1. למה אבנים? למה רק אבנים? אז בפרקי דרבי אליעזר כתוב שהוא לקח את האבנים של המזבח שעליו עקד
אברהם אבינו את יצחק בנו, כך כתוב בפרק דרב לזר. אבל הוא שואל, למה אבנים? אפשר לקחת קרשים, אפשר לקחת קופסאות שימורים, אפשר לקחת כל מיני דברים. מה זה משנה לך פה דווקא לקחת אבנים? תגיד, לא היה משהו אחר, זה מה שהיה, אז הוא לקח אבנים. אבל המדרש שואל, למה אבנים? אומר המדרש פשוט מאוד, ושתי אבנים רמז להם שעתידים ישראל לקבל שתי לוחות אבנים. הרמז שהיה שהוא לקח שתי אבנים, מה? הוא לקח אותם ולקח שתי אבנים, לרמוז למה? לרמוז לאבנים האלה שקשורים, ומשה רבינו ירד, הוא שני לוחות העדות בידו. ומה שנקרא שהפכו להיות אחד, מה התשובה של זה? ומה שכתוב, מה? הלוחות היו מצומדות, הכוונה שמה? זה בלא זה אי אפשר. לכן לקחו את, גם את, ה, את, ה, את התכשיטים של רבקה, כתוב שם שהוא לקח אותם, הם היו צמידים. מה זה צמידים? לומר לך שמה שהלוחות צריכות להיות צמודות. אל תגיד לי שאני שומע רק על הצד של בן אדם למקום ולא בן אדם לחברו. מי שאין לו בן אדם לחברו, אין לו בן אדם למקום, ומי שאין לו בן אדם למקום, גם אין לו אדם לחברו. לכן הלוחות האלה היו צמודות. לכן הוא אמר, לוקח שתי אבנים כנגד שתי לוחות הברית. יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. יעקב אבינו לומד 14 שנה בלי שינה כדי להתכונן למפגש עם לבן. יעקב אבינו שם שתי אבנים כנגד שני לוחות הברית. אומרת התורה, וישכב במקום ההוא, הוא שוכב שם. אומר הזוהר, מה זה וישכב? וישכב, אומר הזוהר, זה שתי מילים, שתי תיבות. הכוונה, ויש חבית, הראו לו שהתורה עתידה להיכתב על ידי חבית אותיות. חבית אותיות. וללמדך, אומר הזוהר, שמה? שאדם שישמור על התורה עתיד לנחול שי עולמות, שנאמר, מה שכתוב בפסוק, להנחיל אוהביי. יש ואוצרותיהם המלא. אז זה מה שכתוב, וישכב, מה זה וישכב? ויש חבית, רמזו לו, שהתורה תיכתב על ידי 22 אותיות, ומי שישמור על התורה יקבל שי עולמות. כך אומר הזוהר הקדוש בפרשת השבוע. רבותיי, שמתם לב, 14 שנה בישיבת עבר בלי לשינה, מה הוא לוקח שתי אבנים כנגד שתי לוחות הברית? מראים לו 22 אותיות. ממשיך המדרש ואומר. מה מראים לו בחלום? וישקע במקום ההוא, ומה מראים לו? והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. מה זה? מה החלום הזה מראה? מה הוא מראה? חזל יש להם כמה וכמה פירושים, מה הסוד שיש בחלום הזה? זה לא סתם חלום. סולם מוצב ארצה, ראשו מגיע השמיימה, מלאכי אלוקים עולים ויורדים. אני לא נכנס לשאלה, אם זה מלאכים, למה צריכים לעלות בסולם? יש להם כנפיים, יכולים לעוף, למה צריכים לעלות במדרגות? אנחנו, אם יש לנו מעלית, אנחנו לא עולים אחרי זה, מה מונח בעניין הזה? אבל זה מה שכתוב, כתוב מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, וחזל שואלים, מה פשר דבר, מה מונח כאן? אז מה התשובה? אומר המדרש, כל מיני תירוצים, תירוץ אחד של רבנן, רבנן פטרינג לי בסיני, רבנן פטרו את זה באמצעות הר סיני, והיה חלום, והנה סולם, סולם היינו סיני. מאיפה אתה יודע שסולם זה סיני? אומר המדרש, זה אותיות דדין כאותיות דדין. סיני בגימטריה 130, וגם סולם בגימטריה 130. אז אותיות דדין כאותיות דדין. והנה סולם מוצב ארצה זה הר סיני. מוצב ארצה שנאמר, והתייצבו בתחתית ההר. וראשו מגיע השמיימה, שנאמר, והר בוער באש, עד לב השמיים. והנה מלאכי אלוקים זה משה ואהרון, עולים, שמשה רבנו שנאמר, הוא משה עלה אל האלוקים, ויורדים זה משה רבנו שנאמר, וירד משה מן ההר אל העם, והנה השם ניצב עליו, שנאמר, וירד השם על הר סיני אל ראש ההר. הבנו? פירוש הדבר שמה? שכל חלום הסולם הזה, אמרו לי יעקבינו, בוא תראה, בעזרת השם, בעוד 250 שנה, יהיה מעמד הר סיני, בוא ניתן לך איך זה אמור להיות. יהיה משה רבנו, ומשה רבנו יעלה למעלה, ועם ישראל יצא בתחתית ההר, והקדוש ברוך הוא ירד וייתן תורה. זה מה שהראו לו מעמד הר סיני, הראו לו בחלום הזה את מעמד הר סיני. למדנו שכל מה שאתה קורא כאן מסביב ליעקב אבינו, הכל סובב סביב לציר אחד. מה? תורה. 14 שנה ישיבת שם ועבר, אחרי ש50 שנה קודם לכן הוא כבר לומד בישיבת שם ועבר. 50 שנה הוא למד עם שכיבה. עכשיו 14 שנה בלי שכיבה. דיינו זה נקרא 28 שנים רצוף, כי הוא למד גם ביום וגם בלילה. כמו שאומרים על דוד המלך, שאומנם הוא חי 70 שנה, אבל 70 שנה בלי לילה, אז זה מכפיל לך את הזמנים. אז יש לך כפול. חוץ מזה, הוא לקח שתי אבנים כנגד שתי לוחות הברית. וישכב, יש חבית. וחוץ מזה, מה יש לך? כל מחזה הסולם מדבר על הר סיני. פירוש הדבר, כל מה שרואה יעקב אבינו סובב מסביב לתורה, ויעקב אבינו הסמל של תורה. למה? תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אומרים חז"ל,
שלושה עמודים הם, עמוד התורה כנגד יעקב אבינו, עמוד העבודה כנגד יצחק אבינו, ועמוד החסד כנגד אברהם אבינו, שנאמר תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר דבר שאני לא מבין מה אני אומר. אז זה לא להתפלא, כי זה דברים שקשורים לעולם הקבלה, ולעולם הקבלה צריכים להיות מושגים. אז אני לא יכול להסביר לכם בדיוק מה מונח בזה, אני יכול להקריא מה שכתוב ולתת קצת צבע מסביב, כדי שאולי נשכיל להבין מה כתוב כאן. אבל לא שאני מבין את הדברים לעומקם, אני רק אומר מה שכתוב. אחד מגדולי רבותינו נקרא רבי יצחק דמנעכו, האמת שזה כתוב גם ברב חיים ויטל, בספר שלו שנקרא מאירת עיניים, הוא כותב יסוד, אבל נקדים את היסוד הזה, נקדים לו הקדמה. יש מושג שנקרא בלשונו של שלמה המלך, זה לעומת זה עשה אלוקים. המושג הזה, כפי שידוע לכולם, ניתן תחת כותרת שקוראים לה בשם עזאזל. עזאזל, ששולחים את השעיר לעזאזל, עזאזל הביטוי שלו מה? זה לעומת זה עשה אלוקים. הראיה, שלוקחים את שני השעירים ביום הכיפורים ושולחים אותם אחד לעזאזל ואחד לשם, מה הם? צריכים להיות שווים במראה, שווים בקומה ושווים בדמים, צריכים להיות מה שנקרא שווים. למה צריכים להיות שווים? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. מה שאתה מקריב לבית המקדש נכנע ולפני ולפנים, זה שייך לקדוש ברוך הוא, ויש חלק אחד שנשלח לאיפה? למקום שנקרא עזאזל, שם עוזה ועזאל, שם הם נמצאים. אז חיים להיות שווים, שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים. זה היסוד של זה לעומת זה עשה אלוקים. פירוש הדבר שאותו כוח שיש לך ברוחניות מקבל הסמחמם בטומאה. כמה שמקבל מיכאל שרם של ישראל בקדושה, מקבל הסמחמם בטומאה. אותם כוחות, זה ממש מה שנקרא איזון, שווה אחד לשני, שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים. זה אותו מהלך, אותו דבר. למה זה נעשה? כדי לתת לך שכר. כי אם יהיה לך יותר צד טוב מאשר צד רע, אתה תמשר באופן אוטומטי לטוב. אם יהיה לך יותר צד רע מאשר צד טוב, אתה תמשר באופן טבעי לרע. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לך איזון, והאיזון הזה הוא מדויק. מצד אחד, אם תרצה, תבחר בטוב, אם תרצה, תבחר ברע. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל הוא בחרת בחיים, תבחר בטוב. אל תבחר ברע. אני בראתי את העולם באיזונים, אבל תדע לך שתבחר בטוב ולא ברע. זה מה שכתוב. איפה זה מתחיל העניין הזה? העניין הזה מתחיל, אתם יודעים איפה? הוא מתחיל אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא הראשון שמפיץ את דבר השם בעולם. הוא מפיץ את דבר השם בעולם, מי נמצא כנגדו שאנטי הפצת השם בעולם? קוראים לו נמרוד. הוא החל להיות גיבור צייד, הוא בונה מגדל, ומה המגדל? נמרוד בקדוש ברוך הוא. אז אברהם אבינו מפיץ את דבר השם בעולם, נמרוד רוצה להשכיח את דבר השם בעולם. אחד הסיבות שארבעת המלאכים יצאו למלחמה, שראש המלחמה של ארבעת המלאכים היה נמרוד, מה הייתה המטרה שלו? לתפוס את לוט, שלוט היה דומה לאברהם אבינו, לשים אותו על מסעית ולעמוד על רמקול ולהגיד אני אברהם אבינו, למה? כי זיו עיקונין שלו דומה לו, הוא יעמוד על רמקול ויגיד רבותיי, אני אומר לכם שום דבר, נמרוד הוא האלוהים ותתחילו לעבוד אותו. זו הייתה המטרה שלו, הזכרנו את זה כמדומני בשבוע שעבר. מה כתוב בפסוק? ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם. מה זה את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם? ויקחו את לוט בן אחי אברהם ואת רכושו. ומפרשים לו כל הרכוש שלו, מה הוא? שהוא בן אחי אברהם, זה הרכוש שלו. אם הוא לא בן אחי אברהם, הוא לא שווה גרוש, אין לו שום דבר, זה הרכוש שלו. ולכן עצו למלחמה, מלחמת ארבעת המלאכים, כדי לתפוס את לוט. וזו המלחמה שאברהם אבינו סיכן את החיים שלו. בשביל מה? כי המלחמה הזאת זה על קידוש השם. זה לעומת זה עשה אלוקים. ביום שאברהם אבינו הולך לבית עולמו, אין לנמרוד מה לחפש פה. הוא יכול להתפטר. למה יכול להתפטר? כי אין מי שמפיץ את דבר השם בעולם, אז לא צריך אותו. אז מה קרה? שחזרו מהלוויה של אברהם אבינו, יעקב אבינו מה עשה? עדשים. למה עשה עדשים? כי זה היה מאכל אבלים. מגיע עשיו מן השדה והוא עייף, שואל את הגמרא בבא בתרא, ממה התעייף הג'ינג'י הזה? בן 15, מה הוא כבר התעייף? מה קרה? חמש עבירות עבר באותו יום, אחד העבירות שמה הוא עבר? הרג את הנפש, את מי הוא הרג? את נמרוד. אז זה לא היה מה, זה לא נקרא בעירייה, הוא היה לך איתו מכות כמו שכתוב בחז"ל, אז הוא התעייף. למה הוא הרג את נמרוד באותו יום? כי אם אין אברהם אבינו, גם לא צריך את נמרוד, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. ניקח עוד דוגמה אחת שקשורה גם לנושא שלנו. ולא קם עוד נביא בישראל כמשה. אומרים חז"ל, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומה נהיו? בלעם. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, מה הוא אומר לו?
מה אומר לו? לצאתי לכן לנקום את תקמת השם במדיין, כי מה יהיה אחר כך? אחר תאסף אל עמך, אתה הולך להסתלק מן העולם. מה כתוב בפרשה הזאת של מדיין? ואת בלעם בן באור, הרגו בחרב. למה? אם אין משה רבינו, גם לא צריך את בלעם, אחד לשניהם. אם זה איננו, גם זה איננו, הרגו אותו בחרב, אחרי זה משה רבינו מת. זה נקרא איזונים שישנם בבריאה. רבותיי, עד כאן ההקדמה. אני רוצה לומר יסוד נפלא. כתוב בספרים האלה, של ספרי הקבלה, כתוב דבר. כמו שיש כוח לקדושה, יש כוח לטומאה. המרכבה של הטומאה, באותו דור, היו אדם שקראו לו לבן. הוא המרכבה של הטומאה. מי הרש את הכוחות שלו? בלעם הרשע. בלעם היה המשך של לבן. מאיפה אנחנו לומדים? תרגום יונס מנוזיאל כתוב שאחרי שהוא עשה את הגלעד ואמר לו, הגלעד הזה יהיה האבן הזאת, הידע המסבה והידע האבן, כשבלעם הלך לקלל את ישראל, מה כתוב? שבא החמור ודפק לו את הרגל על הגלעד הזה. אומר שם התרגום, הוא בלעם, הוא לבן, זה אותו אחד, ואותו גלעד, מה הגלעד, איפה נדפק לו הרגל? באותו אבן, באותו דבר ששמו את הגלעד בהמשך הפרשה, שיעקבינו נפרד מלבן, ואמר לו, אם תענה וכולי, שם נדפק, תראו שדבר שהוא ההמשך שלו, נפלא ביותר. כמו שבלעם היה ראש המחשפים, וכולם קראו לו כדי לחשף, לבן היה סבא של המחשפים. כותב הזוהר בפרשת השבוע שהוא היה חרש שבחרשין ורב בקוסמין. פירוש הדבר, הוא היה המומחה שבכישופים ומומחה שבקוסמויות. הוא היה מרכבה לטומאה. מה זה המרכבה לטומאה? מה זה אומר? אני לא יודע, אבל זה מה שכתוב. אומרים באותם ספרים, לכן קוראים לו לבן. למה קוראים לו לבן? לפי שהיה בידו למדבט נתיבות חוכמה וחמישים שערי בינה לטומאה. כמו שיש לך חמישים שערי קדושה, יש לך חמישים שערי בינה בקדושה, יש לך 32 נתיבות חוכמה בקדושה, לבן מחזיק בידיים שלו 32 נתיבות לטומאה וחמישים שערי בינה לטומאה. אז זה לעומת זה עשה אלוקים. פירוש הדבר, יעקב אבינו הולך עכשיו לאיפה? למקום הזה שהוא נקרא הבסיס של הטומאה של העולם באותו דור, היה בבית של לבן. שם זה נמצא. אם הוא נכנס לבית כזה, ששם הוא המרכז לטומאה, אומר הזוהר הקדוש, לבן היה חרש שבחרשין ורב בקוסמין. ואם כל דעה, לא יחיל ליעקב. אם כל זה, הוא לא הצליח לגבור עליו. למה הוא לא הצליח לגבור עליו? כי יעקב אבינו החזיק אצלו את מה? את למדבט נתיבות חוכמה וחמישים שערי בינה. מתי הגיע יעקב אבינו לחמישים שערי בינה? אתם יודעים איפה? בחלום הסולם. בחלום הסולם מה הוא רואה? מה הוא רואה? הוא רואה סולם, הוא צב ארצה וראשו מגיע השמיימה. ומה הוא אומר? אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. מה זה אנוכי לא ידעתי? לא ידעתי שאני נמצא בכיסא הכבוד. ואיך עכשיו ראית? היות הוא ראה את כיסא הכבוד, מה הוא אמר? אכן, מה זה אכן? ראשי תיבות, אריה, כרוב נשר. ואנוכי, שאני גם נמצא בכיסא, לא ידעתי. פירוש הדבר של איפה הוא הגיע? הגיע לשער החמישים. מאיפה אתה יודע שהוא הגיע לשער החמישים? כי הוא הגיע לכיסא הכבוד. אומר השם ישמואל, לכן זה המקום הראשון שמופיע נדר. לא מופיע נדר קודם לכן בתורה. מה כתוב כאן? וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים עמדי. שבועה היה כבר קודם. הרימותי ידי אל השם כליון, קונה שמיים וארץ, היה כבר שבועה קודם. נדר, פעם ראשונה שמופיע כאן. אומר השם ישמואל, ולמה קוראים לו נדר? אתה יודע למה קוראים לו נדר? כי נדר, הכוונה, הוא מגיע עד איפה, אתה יודע עד איפה הוא מגיע? עד שער החמישים. לכן קוראים לו נדר. מה זה נדר? ראשי תיבות נונדר. הוא גר למעלה. ותדע לך שכותב הבן איש חי שנהגו במקלות בית אל, כך הוא כותב, נהגו לעשות התרת נדרים בכל יום שישי. למה? בגלל החומרה של נדרים, וראיתי בהרבה בתי כנסת של ספרדים, יש שנקרא קצר, קצר מאוד, יושבים שלושה אנשים ואומרים את זה, נוסח קצר כזה. למה? כי הנדר הוא כל כך חמור, שמה? שהוא מעכב את האפשרות להגיע למעלה, אתה מגיע עד שער החמישים, וכתוב בספר שערי אוירו, של רבי יוסף דיקטיליה, שברגע שאדם נודר נדרים, זה גם מפחיע לו לעשות תשובה, כי גם התשובה היא בשער החמישים. אז הוא אומר, ברי לכן, איפה אתה עושה התרת נדרים? לפני שאתה מתחיל את יום כיפור, מה אתה עושה דבר ראשון? תרת נדרים, למה? אחרת התשובה לא תתקבל. כי הכל שייך לשער החמישים. איפה הוא קיבל את זה יעקב אבינו? אתה יודע איפה הוא קיבל את זה? וישן והיה חלום, שם הוא חלם, הנה סולם מוצא בארצה, וראשו מגיע השמיים, לשם הוא הגיע.
משה רבינו גם הגיע לזה. מתי הוא הגיע מחלוקת במפרשים? אם מתי שהוא עלה לשמיים ואמר לו תיגע בכיסא כבודי, אז הוא הגיע לשער החמישים, ואחרי חטא העגל אמרו לו לך רד, כי שחטא עמך תרד בדרגה, לך בגימטריה חמישים, תרד באחד, ואז הוא נעשה מה? ותחסרהו מעט מלוקים. אז הוא הגיע מה רק? ל-49, לכן היה אחרי משה רבינו, מה יש? רק ממתת שערי תומה. למה יש רק ממתת שערי תומה? כן, אף אחד שהגיע לנון. אז אחרי מוישה רבנו יש רק ממתת שערי תומה, זה כבר לא הגיע לנון, כי גם מוישה רבנו כבר לא היה לו. טוב, נפלא ביותר. מה למדנו מכאן? שיעקב אבינו מכין את עצמו לאיפה? להיכנס למרכז של התומה. אם הוא הולך להיכנס למרכז של התומה, מה צריך לעשות? אתה צריך להכין אצלך 14 שנה לא לישון, ו-14 שנה להיות ער, וחוץ מזה לשים שתי אבנים כנגד שתי לוחות הברית, וחוץ מזה לשים לך וישכב יש לך בית, וחוץ מזה לחלום, ומה החלום הזה אומר? והנה סולם מוסב ארצה, זה מעמד הר סיני. ומה היה מעמד הר סיני? משה רבינו עלה למרום לקבל את התורה, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? אחוז בכיסא כבודי, ואשב להם תשובה. יוצא שמעמד הר סיני הגיעו כולם למה שנקרא, למדרגה הכי גבוהה. הראו לו את זה, כי זה המקום שהוא קיבל את שער החמישים. כך כתוב בספרים הקדושים, דבר נפלא. טוב, אם ככה רבותיי, למדנו יסוד אחד. אומר התפארת יונתן לרבי יונתן אייבשיץ, לכן כתוב בפסוק, שיעקב אבינו כתוב, הישר רגליו, ואיפה הוא הלך? לארץ בני קדם. שואל רבי יונתן אייבשיץ, מה הוא מחפש בארץ קדם? הוא הולך לחרן. מה מח לקדם? אומר רבי יונתן אייבשיץ, הוא פשוט מאוד, מה יש בארץ קדם? ארץ קדם זה המרכז של הכישופים של העולם. למה? כי אברהם אבינו שלח את הבנים של קטורה, מה כתוב? לאיפה הוא שלח אותם? לארץ קדם. למה? מה הוא נתן להם שם? נתן להם שם של תומה, כדי שעסקו בזה. מה? זה כישופים. אומר התפארת יונתן, מה הוא הלך? הוא בדרך לשם, אחרי שהוא למד בישיבת עבר, הוא עבר לארץ קדם כדי לדעת מה שנקרא לנטרל את הכישופים האלה, איך מנטרלים אותם, לכן הוא הלך לשם, כדי ללמוד איך הכישופים האלה עובדים, ואיך מנטרלים אותם, לכן הוא הלך לשם. פירוש הדבר, שכל מה שהוא עשה למען מטרה אחת, מה? להתכונן, לשרות במקום הזה שנקרא מרכז התומה, וכדי לעמוד בניסיונות האלה. אז מה הוא עשה? לא ישן 14 שנה, למד ברצף 14 שנה כל לילה, שתי אבנים כנגד שתי לוחות הברית, וישכב, יש חבט, וחוץ מזה הראו לו מעמד הר סיני, שהגיע לפסגות של 50 שערי בינה, אלה הדברים שכתובים בספרי הקבלה, לפי מיעוט ידיעתי. אני רק רוצה להוסיף דבר אחד, בעזרת השם, כדי להיכנס לנושא. כתוב במהרשו במסכת מגילה דף ט"ז, מבלי להיכנס לגמרא במסכת מגילה. יעקב אבינו לא היה בבית הוריו 22 שנה. והגמרא שואלת, 22, הוא נענש הזה, לא נענש הזה, שם הגמרא דנה בהרחבה. כותב המהרשה, אני מקריא לכם רבותיי, לקרוא את הדברים בהתרגשות גדולה. ולמה נענש יעקב על אותם חבית שנים שהיה בבית לבן? ולא ברצון אבי ואמו הלך, לא? מה אמא שלו אמר לו? קום רח אל אחי חרנה, את ילך בבקשה לחרן. אבא שלו מה אמר לו? תיקח אישה מבנות לבן, בן בתואל, יפה תיקח משם. אז מה מגיע לו עונש? על מה הוא נענש? הרי יוסף נעלה ממנו, מה מגיע לו העונש הזה? כותב המהרשו ותראה את בעל האימרי נויאם בשם הרי מפריש, שבסוף 14 שנה בבית עבר נתקררה דעתו של עשיו, ושלחה רבקה את דבורה מנקטה אחריו. 14 שנה בישיבת שם ועבר, זאת אומרת על פי מה שכתוב כאן בספר אימרי נויאם, רבקה ידע שאיפה הוא נמצא? בבית עבר, ידע שהוא שם 14 שנה. בינתיים בבית שלה מסתובב עשיו, ואומרת לו, מה נשמע יעקב? שואל את אמא שלו, אמא, מה שלום יעקב? אומר, ברוך השם, קיבלתם מכתבים? אומר, כן, ברוך השם, הכל בסדר. אומר עשיו, אני מתגעגע אליו. יפה. אז מה הבינה שמה? אם הוא מתגעגע אליו, סימן שמה? הוא לא רגוע, בסדר גמור. שלחה את מי? את דבורה מנקד. ואמרה, בבקשה, יעקב, אתה יכול לחזור הביתה. למה? כל מה ששלחתי אותך בשביל מה? כדי שתברח קום ברח אל אחי אחר הרנה. למה? כי שמעתי את עשיו אחיך מתנחם לך, להורגך, הוא כבר לא רוצה, הוא כבר רגוע. מה תגיד לי? אבא אמר שמה? יש שידור, לא בעיה, נשלח את אליעזר. נשלח את אליעזר, למה לא? נשלח איתו 10 גמלים, יביא אותה בינתיים רחל, לא הבנתי, בשביל מה אתה צריך ללכת ללבן? ללכת למרכז הכישופים של העולם? נשלח את אליעזר, נביא אותו לפה, ושלום על ישראל, ניקח את רבקה, ניקח 10 גמלים, ניתן להם גמל אחד, ושלום, תחזור בחזרה, בשביל מה ללכת לשם? ואליעזר, מה? כן, הוא לא צריך שתיים, הוא צריך שתיים כיוון שעבדו עליו, אבל לכתחילה מה היה? הגדול הגדולה והקטן הקטנה, צריך לקחת את רחל ולחזור בחזרה, אז אי אפשר היה לעבוד עליו.
גמלנו, הולך אליה, זה אומר, מי זה רחל פה? בבקשה, תעלי על הגמל, אתם מוכנים לקחת? בבקשה, הנה שטר חוב, הכל בסדר גמור. יעקב אבינו הולך לשם, למרות שאמא שלו אומרת שמה? שנגמר הסיפור, הוא כבר לא שונא אותך. השידור, שלח את אליעזר, שלח עבד אחר, לא אליעזר, שלח עבד אחר. לא, אומר יעקב, אני הולך. ולא רק שהוא הולך, כשהוא הולך, שהוא יודע כבר, אליפז כבר לקח לו את הרכוש, כבר אין לו רכוש. כבר אין לו רכוש, אז איך הוא הגיע? אני מרוד. תאר לעצמך שיעקב אבינו היה מגיע עם הרכוש? היה מגיע עם רכוש. אומר לו, מה אתה עבוד, מה אתה רוצה לעשות? אומר, מה לעשות? מה פתאום שאני אעשה? אתה יודע מה, אני שווה, אני כרטיס אשרה, יש לי ויזה, גול זהב. מה קרה? עד מיליון שקל לא מצפצף בכלל. על מה אתה מדבר? אני אעבוד אצלך, מה קרה? אני מוכן לסדר את השולחן לקפסולה שלי. מה אני מוכן? אני לא עובד, אברכים לא עובדים, אברכים לומדים. אני לא, אני אברך, אני לא לומד, לא עובד. מה פתאום הוא עבד? כי בא אליפז ולקח לו את הרכוש, אז הוא בא בתור אני. מה בתור? לא היה לו שום דבר. בא בתור אני, לא הייתה לו ברירה, אז הוא הלך לעבוד. פירוש הדבר, שיעקב הלך לשם בתור ידיעה שמה, שהוא נכנס לגובה הרעיות של התומה, הוא נכנס לשם. ואמא שלו אמרה לו, תחזור הביתה, כי עשיו נרגע. אמא עם השידוך, נכנס את אליעזר, נשלה אביא אותה בחזרה. אומר יעקב, לא, אני יורד ללבן. והוא יורד ללבן, והקדוש ברוך הוא מה נשקרא, לוקח מנו את כל הרכוש. כדי שמה? כדי שיסטרך לעבוד שם בצון של לבן. ושבע שנים. ועובד עליו לבן ומכניס את לאה במקומה, ועובד עוד שבע שנים. מה מונח כאן בכל הסיפור הזה? מה פתאום יעקב הצדיק, אשתם יושב אוהלים, צריך לרדת למרכז התומה של העולם? מה יש לאבא הגדול שלנו, יעקב? יעקב שלימה, מה יש לו לחפש במקום הזה? זו השאלה שאני רוצה בעזרת השם להבין. נתחיל את הדברים בסייעתא דשמיא, דבור על אופניו, והיא רצון שלנו כאן כמה וכמה חידושים. אני רוצה לפתוח ברשותכם ברעיון, והרעיון שנפתח בו, דבר ראשון, יעקב אבינו מגיע לחרן, אחרי החלום הזה, איך שהוא מגיע לשם, הוא מגיע לבאר, והנה שלושה את רצון רופצים עליה, כי מן הבאר הישקו הדרים, ואבן גדולה על פי הבאר. המעניין שמה, שכתוב שם בחזל, שם במקום, אומר המדרש, שאם היה חסר אחד מ-60 ריבו, התורה לא הייתה ניתנת. שם על הפסוק הזה, שחזל הקדושים אומרים, והנה באר בשדה, והנה שלושה עדרן רופצים עליה, זה כהנים לוויים ישראלים, ככה מביא המדרש, אומר המדרש, ונאספו שם כל העדרים, מה זה כל העדרים? כל העדרים הכוונה 600,000, שאם היה חסר אחד מ-600,000, התורה לא הייתה ניתנת. טוב, יעקב אינו מגיע לחרן, מה הוא רואה? 600,000 אנשים, שאם היה חסר אחד, התורה לא ניתנת. יפה מאוד. הוא מגיע ברשותכם, הוא שואל את הרועים, סליחה, מי אתם? אומר, מחרן אנחנו. הידעתם את לבן בן נחור? מה זה לבן בן נחור? צריך להיות לבן בן מתואל, לא קוראים לו לבן בן נחור. אז כתוב בתוספות השלם, היות ובא מלאך והרג את בתואל, מתי שהוא לא רצה לתת את רבקה, בא מלאך וסיבב לו את הצלחת, כי הוא הרי רצה להרעיל את אליעזר, הוא עשה לו מה שנקרא, סיבב לו את הצלחת, והוא מת, אז לבן היה ילד יתום. היות והילד יתום, שלחו אותו, מה שנקרא, לגדול את הסבא, הסבא אימס אותו, ולכן כבר השם של בתואל נשכח מן העולם, קוראים לו לבן בן נחור, זה השם שלו, כך הוא כותב. הרמב"ן כותב שבתואל הזה לא היה אדם סימפטי בכלל, כתוב שהוא היה אדם פחות מעלה, כך קורא לו הרמב"ן, ולכן כולם רצו להתייחס לנחור, במעלה של נחור, ממשפחת אברהם אבינו, אז ייחסו אליו, כך הוא כותב. אותו דבר גם בחזקוני, הוא קורא לבתואל בשם חדל אישים, כך הוא קורא לו. חדל אישים, הבתואל הזה, ואף אחד לא רוצה להתייחס למישהו שחדל אישים, שואלים אותך, מי אבא שלך? הוא אומר, הסבא שלי זה נחור. אז לא, אל תסתכל, מי אבא שלי? תוריד אותו מהנקודה, תמחוק אותו מהסיפור. אני בן נחור, אז לכן הוא שאל, ידעתם מלווה מלאכור? יואי, ידענו. והנה רחל ביתו באה עם הצון. אומרת התורה, למה? למה היא באה עם הצון? כיוון שהיה רואה את הצון אשר להביאה. היא הייתה רואה צון, נפלא ביותר. אומר הרמב"ן, הייתה רואה צון, אתה יודע למה? לא היה אף אחד בבית לבן רואה צון חוץ ממנה. בבית לבן, אחד היה, רק רחל ממנו. למה? התשובה הפשוטה, הוא שואל, הרי בנות איתו, היו כל השבע בנות רואות. למה לאה לא הלכה? כך שואל הרמב"ן. אומר הרמב"ן, והיא הייתה רואה צון לבדה. לאה לא הלכה איתה. למה? אומר הרמב"ן, ושמה בגלל שהעיניים שלה היו רכות. כתוב, ועיני לאה רכות. ומי שהעיניים שלו רכות, השמש לא טובה לו, הוא לא יכול לצאת לשמש. ועדיין אז משקפי שמש לא היה. ממשקפי שמש לא היה, אז היא לא יצאה מהבית, לכן רק רחל אימנו. הנה מי אומר הרמב"ן, כי רחל ולאה, לאה הייתה גדולה ורחל הייתה קטנה.
אז יעקב, אז לבן פחד שמה, שאם היא תהיה רואה, הרואים האלה הם לא אנשים סימפטיים, יכולים לתקוף אותה. לכן הוא שלח את רחל הקטנה. מהרמב"ן הזה משמע, לא מה שכתוב בסדר עולם. בסדר עולם מה כתוב? שהם היו תאומות, כך כתוב שמה. הם היו תאומות. כאן כתוב שהיא הייתה יותר גדולה, יותר קטנה, אבל אלה דברי הרמב"ן. בא אור החיים הקדוש פרשת השבוע ואומר, למה היא הייתה רואה לבדה? כי לא היה לו הרבה צון. היה לו מעט צון. אם היה לה כמה אלפים, לא ילדה בת חמש, לא יוכל לראות. מה היה? היה מעט. כמה מעט? הוא לא יודע. יש לי ראיה. שיעקב אבינו אומר ללבן, מה הוא אומר לו? כי מעט אשר היה לך לפניי. לפני שאני באתי, כמה היה לך? מעט היה לך. אז לכן אומר, כמה בודדים היה שמה וכמה בודדים, לכן היה אפשר לנהל אותם. יפה. בפרקי דרבלזר, פרק למדוו, כתוב שלפני שיעקב אבינו הגיע, פרצה מגפה בצון של לבן. מגפה, קורונה, או שפעת הטלפיים, איך קוראים לזה? פה והטלפיים, או שפעת, כל מה שאתה רוצה, כל המחלות של הבהמות, ומתו. נשארו כמה בודדים. אז זה מה שנקרא להתחיל מההתחלה, אומר לכן, רחל אמנו ראתה אותם, נפלא ביותר. הוא מגיע לבית של לבן, ולבן מנשק אותו, מחפק דולרים, מחפש, לא, דולרים זה לא שווה כלום היום, אבל מחפש משהו. מוצא יהלומים, פה, שם, קיצור, רואה שאין שום דבר, אומר, טוב, מה אתה רוצה? ישב עמו חודש ימים, מה אתה רוצה? אמר לו, אבותך, 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. בסדר גמור. בסוף 7 שנים, מי שרוצה לראות את החתונה, איך הייתה, יקרא במדרש, אין לנו את הזמן, עסקנו בזה בשנים עברו, והיא בבוקר ונעילה, מה קרה? הוא מחכה עוד שבוע, ואחרי שבוע הוא מתחתן עם רחל אמנו, ואחרי שמתחתן עם רחל אמנו, עובד אותו עוד 7 שנים. יפה מאוד. אומר רש"י במקום, עבד אותו עוד 7 שנים אחרות, אומר רש"י, יקישן לראשונות, מה הראשונות באמונה? אף האחרונות באמונה, אף על פי שברמאות בא עליו. מה אתה היית עושה אם אחד רימה אותך ככה? מה היית עושה? היית מנהל אותו פרק בדרך ארץ, אה? לא? אותו דבר, רימה אותי, שיקר אותי, בנאמנות. פלא מופלא, יעקב הבינו, ישתם, איש אמת, תיתן אמת ליעקב, הכל מובן. רבותיי, אחד הפרשות היחידות שיש הפטרה שונה לאשכנזים ולספרדים, זה בפרשת השבוע שלנו. אחד ההפטרות, אני חושב שבכל ההפטרות, אני לא מדבר על שינויים שלפעמים אצל ספרדים זה יותר ארוך ואצל אשכנזים יותר קצר. זה יש הרבה, לא הרבה, יש כמה כאלה. אבל שההפטרה שונה לגמרי, זה קוראים אחד, בוויירו יש שם, קוראים קצת אשכנזים, כאן מסיימים הספרדים. אתה מוצא כמה הפטרות כאלה, אשכנזים יש להם עוד קצת פסוקים, טוב נפלא ביותר. אחד ההפטרות היחידות, אולי 2 או 3 כאלה יש בכל התורה כולה, שיש הפטרה שהאשכנזים קוראים, ויש הפטרה שספרדים קוראים. לגמרי שונה, דרך אגב מאותו נביא, שניהם בספר הושע. מה קוראים האשכנזים? קוראים פסוק, בוא נקרא אותו, כי אנחנו צריכים אותו, כי הוא הבסיס של השיעור. ויברח יעקב שדה ארם, ויעבוד ישראל באישה, ובאישה שמר. ובנביא העלה השם את ישראל ממצרים, ובנביא נשמר. מה קוראים הספרדים? ועמי תלויים למשובתי, גם כן ספר הושע, אבל פרק אחד קודם, פרק י' וזה פרק ב'. יפה מאוד, עד כאן הדברים. רבותיי, בואו נקרא את הפסוק של האשכנזים. ויברח יעקב שדה ארם, דבר ראשון, בלי להיכנס לתשובה, בתורה כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע. מה אומר הנביא? ויברח, אז תחליט, הוא ברח או ויצא? אני, מה? טוב, צריך לדעת, יש תשובות על זה, נשאיר את זה. ויברח יעקב שדה ארם, ויעבוד ישראל באישה ובאישה שמר. מה זה ויעבוד ישראל? דבר ראשון השתנה לו השם, מה קוראים לו עכשיו? ישראל. ויעבוד ישראל באישה ובאישה שמר. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שמה? שיעקב אבינו עבד בשביל אישה 7 שנים, ואחרי שנתנו לו את לאה, מה הוא עשה? נשאר לשמור על הצון עוד 7 שנים. באישה, ויעבוד ישראל באישה. דבר ראשון עבד 7 שנים כדי להתחתן עם רחל, הכניסו לו את לאה במקום רחל, ובאישה שמר, הוא נשאר לשמור על הצון עוד 7 שנים. מה ההמשך של הפסוק? ובנביא העלה השם את ישראל ממצרים, ובנביא שמר. קדוש ברוך הוא לקח את נביא משה רבינו, ומשה רבינו מה עשה? העלה את עם ישראל ממצרים, ובנביא נשמר. מה הוא עשה? 40 שנה במדבר, הוא נסיפק צורכנו במדבר, נתן לנו מן בזכותו של משה, המן הבאר בזכותה של מרים, הוא שמר עלינו 40 שנה במדבר. בא מגלה המוקץ ושואל שאלה, לא משנה, זה תוכחה שהנביא מוכיח את ישראל. מה הוא מוכיח אותם? יעקב מינו יצא מהבית שלו, מה היה לו? כלום, כלום לא היה לו, עשיו לקח לו אליפס את הכל. מה הוא יצא? הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה אחת, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. אין לו שום דבר, מה הוא מבקש? כלום. אז הוא בא, מה? ברח כשהוא עני בלי כלום. והוא שמר על הצון 7 שנים ועוד 7 שנים. ואחרי זה מה הוא יצא? הוא יצא, מה הוא יצא?
עם מיליונים של כבשים. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, הוא בא לפה בלי כלום, 20 שנה, תראה מה הוא יצא מכאן. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתם אומרים שאני לא מפרנס? מי נותן לכם פרנסה? לא הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, והקדוש ברוך הוא הוציא אתכם ממצרים. מי סיפק צורככם במדבר? לא משה רבינו נתן לכם מה שאמרתי לו שייתן לכם? אז מה אתם מתעוננים? כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זה תוכחה שאומר הנביא הושע על פי הרד"ק והמצודות וכולם. רבותיי, בא הספר מגלה עמוקות ושואל שאלה. הוא הולך בקו אחר, אבל את השאלה ניקח ממנו. מה הנקודה המחברת שיש בין יעקב אבינו למשה רבינו? שניהם רואי צאן. ושניהם ראו את הצאן של החותן שלהם. בשונה מדוד המלך שראה את הצאן של אבא שלו, ושניהם ראו את הצאן של החותן שלהם. יעקב אינו ראה את צאן חותנו, והתחתן עם הבנות של יעקב, ומשה רבינו ראה את הצאן של יתרו, והתחתן עם הבת של יתרו. יפה מאוד, אז מצאת הנקודה המחוברת, נפלא. אבל כל אחד מבין שלא זו הנקודה. אם הנביא מחבר אותם ביחד, שמה? ויברח ישראל שדה ארם, באישה השמר, ואותו דבר משה רבינו הוציא אותם ממצרים, ומה בן אבי נשמר, משמע שיש כאן איזשהו חיבור בין יעקב אבינו לבין משה רבינו, והמגלה עמוקות שואל מה, והוא הולך בדרך אחת להסביר את הדברים, אנחנו הולך בדרך אחרת. רבותיי, בואו נפטר ברשותכם את התנ"ך. לא מצאתי בתנ"ך מבראשית ועד סוף הכסובים, אדם שהתמסר לצון דוגמת יעקב אבינו. אין בה נמצא דבר כזה, אין. אין בה נמצא. למה אני אומר אין בה נמצא? כי הבל היה רועה צאן, נכון? למה הוא היה רועה צאן? בגלל שכתוב שהאדמה נתקללה, אז הוא נהיה רועה צאן, נפלא ביותר. אומר שם אחד המפרשים, חזקוני אומר, הספורנו אומר, יש בה חוכמה, בניהול הצאן יש יותר חוכמה מהאדמה. טוב, נפלא ביותר. מצאת איזה מסירות נפש גדולה אצל הבל, הרבה זמן הוא לא חי, אז זה כבר לא ככה משנה. מה מצאת? שום דבר. אברהם אבינו היה לו צאן לרוב, נכון? מה הוא התעסק עם הצאן? מה פתאום? ויריב הוא רואה אברהם עם רואה לוט, הוא לא התעסק עם הצאן בכלל. יצחק אבינו היה לו צאן לרוב, והגדל האיש מאוד. אומרים חז"ל, אומר שם רש"י בשם חז"ל, זבל פרדותיו של יצחק אבינו יותר מכל כספו וזהבו של אבימלך. צאן לרוב, מה הוא התעסק עם זה? כתוב דבר אחד, ויזרע יצחק בשנה ההיא וימצא מאה שערים. לא כתוב שהיה רואה צאן. לא מצאתי אחד שמסר את החיים שלו על צאן דוגמת יעקב אבינו. מאיפה אני יודע? כי יעקב אבינו אומר לבנות של הנשים שלו, ואתנה ידעתן. מה אתנה ידעתן? כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. אומר בעל הטורים, שלוש פעמים בתנ"ך מופיע המילה ואתנה. הוא מביא את המקומות, ואתנה ידעתן, ואתם צוני צאן מרעיתי, אדם אתם, וגשם שוטה ואתנה אבנה אל גביש. אומר בעל הטורים, אני רוצה לומר לך, אמר יעקב אבינו לאנשים שלו, ואתנה ידעתם, תדעו לכם, ששמרתי על הצאן ירד לי ברד קרח בגודל של אבנה אל גביש. אם אני אומר לכם שהייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, בלילה כשקפוא ויורד גשם, ממה הוא נעשה? אתה יודע מה הוא נעשה? ברד. מה אנחנו רגילים? מה זה ברד? כאלה קטנים כאלה שהווישרים מעיפים אותם על האוטו השני ככה. יפה מאוד. מה אתה מרגיל לברד? אתה מרגיל לברד בגודל של אבנה אל גביש? אתה אומר כל בוקר, מהפסוקי זה זמרה, מה אתה אומר? משליך כחור כפיתים, לפני קרתו מי יעמוד? כמה? כפיתים. צעת, אתה מביא לה קצת בונקלר שדופק בחלון, מאיר אותך בשבע בבוקר. חוץ מזה מה? אומר יעקב אבינו, תדעו לכם, ירד עליי ברד בגודל של אבנה אל גביש. סיפר לי היום מישהו שהוא קנה רכב. הוא קנה רכב, לפני כמה זמן היה באילת מכת ברד, ונהיה חורים במכוניות. הבונקלח נהיה חורים בגגות, אז הוא קנה רכב פחות ב-25%, כי היה לו חורים בגג. הוא אומר חבל שלא היה שני חורים, קנו אותו ב-50%. היה רק חור אחד בגג. ברד, אבנה אל גביש, אומר יעקב, הנה אני ישבתי בשדה, שמרתי על הצאן, מה? ירד עליי ברד בגודל של אבנה אל גביש, אז מה הוא עשה? הוא שם את המעיל שלו וחטף בומבות על הראש. לא היה לו בוטקה של שומר, איפה הוא היה? בשדה, הוא היה בחוץ. יושב שם אומר, אתנה ידעתם כי בכל כוחי עבדתי אתכם. אתם יודעים מה זה בכל כוחי עבדתי אתכם? יש לכם מושג? רבותיי, אין אדם שמסר את נפשו בצאן כמו יעקב אבינו. אתם רוצים לראות? בואו נקרא. ממשיכה התורה ומספרת על יעקב אבינו. הוא אומר ללבן, זה 20 שנה אנוכי עמך, רחליך ואיזיך לא שיקלו, ואלי צאנך לא אכלתי, טרפה לא הבאתי אליך.
על ידי מה? על ידי ארי וזאב, אומר רשי. אנוכי החתנה, אם חסרה, חסרה לי. חטאת הכוונה, העדר, חיצרון. אם חסר, זה שלי. אני, מיידי תבקשנה. גנובתי יום וגנובתי לילה. רבותיי, מה אומר יעקב? אנוכי החתנה. מה זה אנוכי החתנה? מה אומר רשי? אנוכי החתנה, אם חסר, חסר לי. נכון? זה העדר. חטאת זה העדר, חיסרון. אם חסר, תבוא אליי. רשי לא העתיק את דברי המדרש. ראיתי את המדרש, לא להאמין. אומר המדרש, אנוכי החתנה, מיידי תבקשנה, אומר יעקב אבינו, אני הייתי חוטא. חוטא אל מה חוטא? חטאתי לאריה, שמנעתי ממנו לאכול את הצון של לבן. אומר המדרש, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאריה, תאכל בכל יום צון, תאכל כבשים מהצון של לבן. כמה בכל יום? מה ארוחה? אתה מסתפק בכבש אחד, בחור טוב אתה. אומר, אריה רק אחד אוכל? 40 קילו אוכל? טוב, אני לא מכיר את האריות, אין לי מושג. אבל בכל אופן, אומר, אני מקריא לך מה כתוב ביפה תואר, אומר המדרש. אתה יודע כמה הוא אכל? אומר היפה תואר. והיה נגזר על אריה לטרוף בכל יום 5 כבשים. 5 כבשים. זה אריה משודרג, זה לא מה שיש שם. אריות משודרגים, לא של הספארי שהם יושנים כל היום. יפה. אומר המדרש, מאיפה לומדים את זה? אומר היפה תואר, כתוב מה? רחליך ואיזיך לא שיקלו לשון רבים. רחליך 2, איזיך 2, ולצונך לשון יחיד, וזהו 5. 5 בכל יום, אמר הקדוש ברוך הוא, אריה, בבקשה תאכל, 5 בכל יום. 5, חמסה לפתיונה, מה שנקרא בעברית. יופי, 5 בכל יום. מה עשה יעקב אבינו? ברגע שהגיע אריה, אמר, אללה, הביתה. ואריה, יעקב אבינו ראה, מה עשה? ברח, אם אריה ברח מהאורחיים הקדוש, לא יברח מיעקב אבינו, ברח. אז איפה הוא לקח את האוכל? צריך לאכול, אריה, מה? הוא היה בדיאטה, מה עשה? לקח אצל מישהו אחר. יפה. אז אריות טרפו אצל מוחמד ומוסטפה ופרוק, כל הזמן אריות עבדו. אצל מי לא נגעו? לבן. באים אנשים, רואים, שמע, לבן הזה, חבל על הזמן. שום אריה לא נכנס, שום זאב לא נכנס, שום דובים לא נכנס, שום דבר. ועוד מתרבים. איך יכול להיות? כולם אוכלים אריות. לא יכול שיעקב אבינו מגרש את האריה, חייב להיות שמה? שטורפים אותו כל יום 5, כמובן. אז מאיפה יש לו עוד תצון? הוא גונב מהקצון של אחרים. כשאנחנו חורפים בלילה, הוא הרי ער בלילה, אז מה? ניגש לשם, גונב פה 3, שם 3. אומר יעקב, עוד קוראים אותי גנב ביום וגנב בלילה. הבנתם? הוא שומר שהאריות לא יאכלו, ומה אומרים לו? וחד גנב, הנה הגנב. ככה המדרש אומר. אנוכי החתנה מיידי תבקשנה, גנובתי יום, גנובתי לילה, עוד משיבים אותי שאני גנבתי אותם. זה משיבים אותי. כך הוא אומר ללבן. נו, רבותיי, הלאה. הייתי ביום אכלני חורף, בקרח בלילה, ותידת שנתי מעיניי. איפה מצאת המסירות כזאת? איפה מצאת המסירות כזאת? למי? למי? ללבן? ללבן? על מה? באים אריות אתה נלחם עם אריה? על מישהו שעבד עליך, עבדת 7 שנים, ומה? אומר רש"י, באותו נאמנות שעבר 7 שנים, עבד 7 שנים אחרות. אני רוצה לשאול אתכם, אם היה לכם כזה שוור כזה, שעבד עליכם, והיה מגיע אריה, היית נותן, היית נלחם עם האריה? היית שולח אותו ללבן, תעבוד אצלו, מה? אני אשמור, אני אקפוץ על האריה? מילא דוד המלך, מה כתוב? גם את הארי וגם את הדוב יקב דרך, הצון של מי זה היה? של אבא שלו. הוא אמור לרשת אותם. אז מה שנקרא, יורש אותם. מה אמר? חזל אומרים שהוא תפס אותו והרג אותו, יש מחלוקת כמה אריות באו, 3 אריות ושלוש דובים, או 5 דובים, לא 5 אריות ודובים, או אריה וגורה ודו וגורו, כל מה שהמפרשים מביאים שם. נפלא ביותר, דוד המלך מצאת, אבל זה צון של אבא שלו. אישי שמת בית יושן נחש, זה הצון של מי? של אישי שמת בית יושן נחש. יש לנו מושג מה זה אישי? אין לו שום עבירה, זה דוד המלך נולד מאדם בלי שום עבירה, מת בית יושן נחש. רבותיי, פילי פלאות. אדם כזה לבן לוקח את יעקב אבינו, עושה ממנו צחוק, ואם כל זה הולך יעקב אבינו מבריח אריות, אומר יעקב אבינו, סליחה אריה, סליחה, אני מבקש לך סליחה, אנוכי החתנה, באמת לא צריך לגרש אותך. מה קרה? מה אתה נלחם? שיוכל כל יום 5 כבשים. מה קרה? זה מסגרת הביטוח, זה בלי מוכר במס הכנסה. מה הסיפור שלך? אריה תורף כל יום 5, נכנס במס הכנסה, תדווח על בלי. מה עושה ירקות שהוא זורק ארגז? הוא מדבר, מה שכנת? זרקתי 3 ארגזים עגבניות, יורד לך מהחשבון, נפלא, מה הסיפור שלך? מה אתה נלחם? על מה אתה נלחם? מסכן את החיים שלך. רבותיי, חזל משבחים 2 רועי צאן. את מי משבחים חזל? 2 רועי צאן, מי זה? משה רבינו ודוד המלך.
אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא לא נתן להם הנהגה לפני מה? לפני שהוא לא בדק אותם בצון. נכון? משה רבינו היה רועה צון, מה הוא עשה? רועה צון יתרו. מה קרה? אחד הכבשים ברח לו למקום שנקרא חסיד, מה עשה משה רבינו? רץ אחריו, ומה? שם אותו על הכתפיים. מה הקדוש ברוך הוא? אתה ככה לוקח את הצון הזה על הכתפיים, לא בגלל פרסומת של בחירות. לקחת אותו, אף אחד לא ראה. רק עצרו, לקחת אותו על הכתפיים, אתה תהיה מנהיג. מי שיודע ככה להנהיג את הצון, לקח אותו. אמר לו, אתה עייף, רצת. אני לא ידעתי שאתה צמח, הייתי נותן לך לשתות דיאט קולה עם לימון. לא ידעתי. הוא אומר לכן, מה? אני אקח אותך על הכתפיים. דוד המלך ויקחהו ממכלאות צון. מה אומרים חז"ל? מה הוא עשה? מה עשה? חילק את הצון שלו לשלושה חלקים. מה? על הבוקר הוציא את התלעים החדשים, שמה? יש להם שיני חלב שיוכלו עשבים רכים, יפה. אחרי זה מה? הוציא את הסקנות שיש להם כבר תותבות ושתלים. אז זה הוציא שיהיה להם מה שנקרא. אחרי צהריים הוציא את הבינוניות שיש להם שיניים חזקות, שיוכלו לעקור אותם, נפלא ביותר. אמר קדוש ברוך הוא, ככה אתה מחלק אותם? למי שאבא שלו קורא לו, איך הוא כאבא שלו קרא לו? מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני עמי. אמר, זה ממזר, ומה עושה איתו הממזר הזה? הוא לוקח וצריך לברוח, ואם הוא בורח, אז מה? באותו רגע שהוא בורח, דוד המלך מוסר את הנפש שלה על הצון. דוד המלך אומר הקדוש ברוך הוא, ויקחהו ממכלאות צון. הוא הופך אותו להיות המנהיג, אתה דוד, נעים זמירות ישראל, אתה דוד מלכה משיחה, על זה שהוא מסר את עצמו. כמה שהוא מסר את עצמו לדרגה של יעקב אבינו, במסירות נפש הזאת, הוא לא הגיע. ואני רוצה לשאול, מה מונח כאן בעניין הזה? רבותיי, בוא נלך הלאה. חז"ל הקדושים, בשעה שמדברים איתנו בהרחבה גדולה, על העניין של יעקב אבינו, מספרים רבותינו יסוד נפלא, שהמסירות הזאת של יעקב אבינו בצון נמשכה הלאה. איפה היא נמשכה? ידוע לכולם שהרמב״ם בהלכות שכירות, כשהרמב״ם מדבר על מסירות נפש, שצריך להיות על מסירות של עובד כלפי מעביד, מה כותב הרמב״ם בהלכות שכירות? כותב הרמב״ם, וכן חייב אדם לעבוד בכל כוחו, שהרי יעקב אבינו הצדיק אמר, ואתנה ידעתם כי בכל כוחי עבדתי את אביכם, לפיכך נטל שכר זאת אב בעולם הזה שנאמר, ויפרוץ האיש מאוד. הרמב״ם לומד מיעקב אבינו כמה אדם צריך להיות מסור למעביד שלו. מה כתוב כאן? המסירות שלו מה? אז מישהו, אחד הנכדים של רב חיים קניבסקי שליטה שאל אותו, שמרן שר התורה שאל אותו, מה הרמב״ם כותב כאן? יעקב הצדיק, אולי זה הנהגה לצדיקים? אומר, הרמב״ם רוצה להגיד לך שאם יעקב אבינו מסר את כל כוחו, אם היה אסור לעשות את זה, זה ביטול תורה. אם הרמב״ם כותב שהוא עבד בכל כוחו, כי ההלכה היא שצריך לעבוד בכל כוחו, אחרת זה ביטול תורה, אחרת זה גזל. זה מה שכתוב כאן. ויעקב אבינו הולך ועובד בכל כוחו, כותב הספר מי באר. מה כתוב כאן? הרמב״ם אומר, צריך ללמוד מיעקב אבינו. אני רוצה לשאול אתכם, כמה אדם סוחב ממוצע, כמה הוא סוחב על הכתפיים? שק, כמה שוקל השק? 50 קילו, נכון? אתה רואה אנשים סוחבים שק קמח, נכון? 50 קילו, שק תפוח אדמה, הפעם היה 50 קילו, היום פחות, נפלא. רבותיי, מה קורה לבן אדם שהוא יש לו כוחות? הוא יכול לסחוב 200 קילו מכר. יש אחד כזה. אלה שסוחבים את הרעיתים, אתם יודעים, יש להם כאלה שאומרים בריח, אין להם שום בעיה, סוחבים מקררים. תגיד, הוא יכול לסחוב 200 קילו, אתה חייב לקחת 3 שקים? או שאני אומר, אני לא יודע, כולם לוקחים שק, למה לסחוב 3 שקים? הוא רוצה 3 שקים, שישלם לי, כמו 3 אנשים. אני מקבל 7,000 שקל לחודש על שק אחד, הוא רוצה 3 שקים, 21,000. כפול 3. התשובה היא, מה כותב הרמב״ם? מה הוא כותב? חייב אדם לעבוד בכל כוחו, ואם אתה לוקח רק שק אחד, אתה יודע מה אתה? גזלן. אתם יודעים מה כוחו של יעקב אבינו? אתם יודעים מה כוחו של יעקב אבינו? פרשת השבוע שלנו, הוא מגיע לאיפה? הוא מגיע לבאר, מה הוא רואה? אבן גדולה על פי הבאר. כמה גדולה? כמה גדולה? גדולה. כמה גדולה? גדולה. כמה גדולה? כזה. כמה? אומרים חז"ל, הוא עיף אותה כמו מה? כאדם שמעביר פקק. כמה שקלה האבן הזאת? שואל סדר הדורות. מה אומר סדר הדורות? צריכים לבוא 40 רועים כדי להזיז. נאספו שם כל העדרים. כמה? 40 רועים צריכים לבוא כדי להזיז את האבן. רבותיי, כמה כוח יש לבן אדם לסחוב? כמה? 50 קילו. כמה זה 40 רועים? 2 טון. 2 טון, על פי החשבון שאמרת, נכון, 50 קילו, בן אדם, 40 רועים, 2 טון. בא יעקב ונושא 2 טון. יש לו כוח. יש לו כוח, כן? אומר יעקב, ואני עבדתי את אביכם בכל כוחי. נתתי את כל 2 טון בשביל מי? בשביל אדון לובון.
למי? למי שעבד עליי ושיקר אותי והחליף את משכורתי 10 מונים, ואני נותן את כל החיים שלי וכל הכוח שלי. למי? ללבן. תגיד, אתה בסדר? הכל בסדר? למי? למי שהחליף את משכורך 10 מונים? והרמב״ם אומר, מאיפה לומדים נאמנות בעבודה? מאיפה לומדים? יעקב אבינו, הוא השמש שלנו בעבודה, זה צריך להתמסר. מה כתוב כאן? רבותיי, עוד 2-3 שאלות והגענו לקו הסיום. רבותיי, יש לנו 3 סוגים של קורבנות. מה? כבשים, אילים, פרים. שואל רשי, פרשת פנחס, מה זה 3 הסוגים? אומר רשי, פרים כנגד אברהם אבינו. למה אברהם אבינו שנאמר? ולבקר עץ אברהם. אילים כנגד יצחק אבינו שנאמר? והנה איל אחר נאחד בסבך בקנב. כבשים כנגד מי? יעקב אבינו. למה? שנאמר, והכסבים הפריד יעקב. יעקב אבינו הפריד בין הכבשים של לבן לכבשים שלו. בא בר מוישה מאוז'רוב ושואל שאלה, אותו דבר מייבר. שואל בר מוישה מאוז'רוב, שאלה עצומה. אתה הולך לשים על כף המוזניים את הפר של אברהם אבינו, את האיל של יצחק אבינו, מול הכסבים שהפריד יעקב? אברהם אבינו רץ אחרי פר, למה? בשלישי למילה ברח פר אחד, והוא רץ אחריו עד איפה? מערת המכפלה, למה? כי הוא צריך לתת למלאכים, מה? לשון בחרדל, לכל אחד לשון בחרדל. היה לו רק 2 פרים במחסן, השתיים היה לו, הוא אמר להכין, ואחד ברח. אז מה הוא עשה? רץ! רץ ומה? וברח. מה כתוב בחזל? באמצע הדרך, מה קרה לו? נפתחה התחבושת של הברית מילה, ואברהם אבינו התחיל אדם משוטט לו על הברכיים, סכנת נפשות, פיקוח נפש, אדם בן 100. עם דם ככה נזילה של דם, הוא נשכב לחבוש את עצמו, והמשיך לרוץ אחרי פר. למה? כדי לתת הערבים האלה, לתת לכל אחד לשון בחרדל. ואם תיקח, תשתה לשונות בחרדל, כל לשון 1.5 קילו, 2 כמה זה? 3 קילו, תן לכל אחד קילו בקר. קילו. מישהו פעם אכל קילו בקר מכה אחת? אחרי זה אתה עושה מו. מבין, מה? 3? למה כל אחד 1.5 קילו? בשביל זה אתה צריך לחוץ אחרי פער, בשליש של מילה, עם 50 כזה, ואותם כואבים שליש של מילה שבוע הבא. מה אתה רץ? אם אני היה בורך לי פער בשבת אחרי 8 שעות שינה, לא הייתי מזיר, הייתי אומר לו, מחול לך, תן לך לחיים טובים ושלום. מה אתה רץ לך? בשביל מי? למה? מלאכים ערבים בשביל מה? ולבקר רץ אברהם, פרים כנגד אברום אבינו. מסירות נפש לכנוס הסורחים. העיל כנגד יצחק אבינו. מה העיל יצחק אבינו? מה? העיל אחד בסבך בקרנב, זה יצחק אבינו. כבשים כנגד יעקב אבינו, שנאמר והכסבים הפריד יעקב, שואל אבר מוישה מאוז'רוב. זה אתה שם על כף המוזניים, זה לעומת זה? שמת את הפר של אברום אבינו מסירות נפש, שמת את העיל של יצחק אבינו מסירות נפש, שמת מה? יעקבינו עשה הפרדה. בבקשה, מפגינים פה השחורים, הלבנים פה. מה, לא הבנתי, מה החגיגה הגדולה? יעקב אבינו קרא כבשים, כי הוא הפריד את הכבשים של יעקב, של יעקב מלבן. מה מונח כאן? רבותיי, עוד 2 שאלות ואנחנו הגענו. רבותיי, אין מסירות נפש כמו יעקב אבינו לכבשים. אתם יודעים למה? בעזרת השם בשבוע הבא. יעקב אבינו חוזר מבית לבן, איפה הוא מגיע? ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית ולמקנהו, נשא סוכות. על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. מה קרה? מה האטרקציה? אומר אור החיים הקדוש, לא קראו לזה סוכות קודם. כי אחרת היה כתוב, ויעקב נסע לסוכות. לא כתוב, הוא נסע לסוכות. הוא נסע סוכותה. הוא קרא לזה סוכות. למה הוא קרא לזה סוכות? כי למקנה הוא עשה סוכות. מה קרה? אומר אור החיים הקדוש, פעם ראשונה בהיסטוריה, אחרי 2,200 שנה, בן אדם עשה פרגולה לכבשים. פרגולה. הגיע יעקב אבינו, לקח עמודים, שם מזה, איך קורא זה, פלקל, שם שם כזה, והכבשים נכנסו ושם להם קולר, ומעברר שלא יהיה להם חם, פעם ראשונה בהיסטוריה אחרי 2,200 שנה. על כן קרא שם המקום ההוא סוכות לנצח. מה לנצח? כי יעקב אבינו עשה פרגולה לכבשים. אירוע היסטורי, פרגולה לכבשים. אני לא מדבר היום עושים סלון לכלבים. פעם ראשונה, פעם ראשונה שבן אדם אחרי 2,200 שנה, לא הרועה הראשון, התחיל עם הבל, היה לאברהם אבינו, רבותיי, בחיים לא היה דבר כזה. פעם ראשונה בהיסטוריה בן אדם עושה גגון לכבשים. בחיים לא היה דבר כזה. נקרא בעזרת השם פרשת ואירו, לפני מכת ברד, מה כתוב? אומרת התורה, הירא את דבר השם מעבדי פרעה, מה עשה? הניס את עבדיו ואת מקנהו. מה, איפה הניס אותם? אל הבתים, כך כתוב. ואשר לא שתתי בו את דבר השם, ומה עשה? ויעזוב את עבדה ואת מקנהו בשדה. איפה נמצאים הכבשים? בשדה, אתה גודר אותם. יפה מאוד, אתה הולך, איפה אני יודע, בכל המקומות, בזה, בשכים, בבדואים, שם בנגב. יש כבשים, יש להם פרגולות.
הבדואים עצמם גרים בתוך פרגולות או בתוך מרצידס. זה מה שהם חיים, לא הבנתי. פרגולה לכבשים, איפה מצאת הדבר כזה? פעם ראשונה בהיסטוריה. טוב, רבותיי, בא אגרא דקלה ושואל, בעזרת השם פרשת וישב, עוד שבועיים. יעקב אינו שולח את יוסף לאיפה? לשכם. שכם הוא שולח אותו. למה? לך נראה את שלום אחיך ושלום הצון, והשיבני דבר, איפה הם הולכים? הנה אחיך רואים בשכם, שואל הרשב"ם במקום, שכם? שכם? אין לשבטים איפה ללכת לראות את הצון, רק בשכם? על כל קיר בשכם יש תמונה של שתי מבוקשים. מי המבוקשים? שמעון ולוי אחים, הרגו את כל תושבי שכם, על כל קיר שם התמונה. ברגע שאתם מזהים, תתקשרו למשטרה. לא מצאו האחים איפה לראות את הצון, רק בשכם? שואל הרשב"ם, אין לה משהו אחר, רק בשכם? טוב, מה הוא שולח את יוסף, בבקשה, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. מה רצית, שמה הוא יעשה? מה יעשה לצון? מה ייגש, מה ישאל? תראה מה שלום הצון, איזה שלום הצון? יש שם מיליון כבשים, מה לגשת לכל אחד? שבצלם, מה שלומך? שבצלם, מה שלומך? אז המדרש אומר, דבר שאתה נהנה ממנו, תשאל בשלומו. יפה מאוד, אם אתה שואל בשלום אחיך, אם יש בעיה בצון, הם יגידו לך לבד. יוסף, תגיד לאבא שיתפלל על הצון, יש מגפת הפה והטלפיים, נכון? אם אתה בא ואחים אומרים לך, מה נשמע? הכל בסדר, סימן שמה? שהכבשים בסדר, לא הריות, לא טרפו, הכל בסדר. מה אומר לו, לך נראה שלום אחיך ושלום הצון? שואל הספר אגרא דקלה בפרשת וישב. המדרש אומר, אם אתה רואה דבר שאתה תהנה ממנו, אז תשאל בשלומו. זה דברי המדרש. רבותיי, יעקב אבינו יורד למצרים, אחרי שהתברר לו שיוסף במצרים, יורד למצרים. עם מה הוא יורד? הוא והאחים שלו, ומה עוד? את כל הצון שהיה ליעקב אבינו, הכל יורד למצרים. במפורט יוסף. להיות רועה צון במצרים, זה הדבר הכי מגעיל שיש למצרים. למה? למה? כי תועבת מצרים, כל רועה צון. ויאמר יוסף אל אחיו ואל בית אבי ואלה, ואגידה לפרעה, ואמרה אליי, אחי ובית אבי אשר בארץ כנען, באו אליי. ממשיך יוסף ואומר לפרעה, ואנשים רועה צון. כי היה אנשי מקנה היו וצונם ובקרם וכל אשר קיים הביאו. לא שהם, הם כבר קיבלו בירושה מאברהם אבינו, מיצחק אבינו. מה זה משקרה? זה יש להם סנטימנטים לצון. זה בדורות, יש להם את זה, דור אחרי דור. לא שהם חלילה הם עבודה שלהם בצון. לא, הם אנשי מקנה ממזמן. אומר הפסוק, וכל אשר להם הביאו. את כל הצון של יעקב אבינו ירד למצרים. אתם יודעים כמה הצון היה ליעקב אבינו? 60 ריבו כלבים, שומרי עדרו של יעקב אבינו, לשיטה אחת. לשיטה השנייה, 120 ריבו. 1,200,000 כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו. רק הזכיין, הזכיין שזכה בהספקת בונזו לכלבים, היה ביל גייט. 120 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. אתם מבינים את המושגים? 1,200,000 כלבים, 4 כלבים ברמת גן, אתה עובר לכביש השני. יש לכם מושג מה זה המושגים האלה של הצון של יעקב אבינו? בא המדרש ושואל דבר נפלא. יוסף נולד, מה אומר לו? אני חוזר הביתה. די, הוא אומר, יש לי את הילדים, נולד יוסף, אני כבר לא מפחד מעשיו. למה? והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. אחרי שהוא נולד, לא מפחד משום דבר. מה? עכשיו אתה עוזב אותי? לא הבנתי. מה? אתה יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא ברך אותי, זה בגלל מה? בגללך. וניחשתי, ואכן יהשם בגללך. כל מה שנכנס, הרי מה? הגעת לפה כמה היה הצון? מעט, היו מעטים, עכשיו אומר, אני מיליונים. בזכות מה? הכל בזכותך, ניחשתי. אומר המדרש, תדע לך שאיפה שהצדיקים באים, יש ברכה. כך אומר המדרש. יוסף בא לבית של פרעה, לבית של פוטיפר, מה כתוב? בברכה. הוא הגיע לשם, יצחק אבינו הגיע לשם לבית אבי מלך, מה כתוב? ועזרא בשנה ההיא, אומרים לך את זה, בשנה ההיא, אף על פי שהיה שנת רעב בצורת, גם היה. מצא מאה שערים, שנה תפוקה, והכל דפוק, הכל, איפה שיש צדיק, ברכה. יפה מאוד. אומר לו לבן האנטישמי הזה, הכוחות התאומה, מה אומר לו? ניחשתי, ויבחני השם, מה זה ניחשתי? הוא לא אומר שהוא, מהניחושים שלי, מהכישובים שלי, אני מבין שהקדוש ברוך הוא ברך אותך. יפה מאוד. אומר לו יעקב, מה אתה רוצה? אני צריך ללכת, אני צריך להביא הביתה אוכל. אתה ידעת אשר אבטיך ואת אשר המקנך איתי, כי מעט אשר היה לך לפניי, ויפרוץ לרוב וברך אותו שם לרגלי. ואתה, מתי יעשה גם אנוכי לביתי? מה יהיה איתי? אומר לו יעקב אבינו, אני הולך הביתה, אין לי כלום. עם מה להתחיל את העבודה? אומר לו, שום בעיה. אתה תעבוד אצלי, ויפה מאוד.
שואל המדרש, כי מעט היה, כמה, עם מה הוא התחיל? אמרנו, הייתה מגפה, רחל עם מלוך, כמה צון היה ליעקב, ללבן ברגע שיעקב התחיל לעבוד? מה? כתוב, מעט. כמה זה מעט? אתה אומר מעט 10-15, המדרש שואל, מה זה מעט? אומר המדרש, מעט 70 כבשים. למה 70 כבשים? שנאמר, במתי מעט ירדו אבותינו, מצרימה, וכמה ירדנו למצרים? 70. אז אם כתוב מעט זה 70, יפה מאוד. ברגע שמישהו אומר, יש לי מעט כסף, תיבה, 70 שקל יש לו. זה בטוח, זה מה שכתוב. יפה, יפה, 70 שקל יש לו. יפה מאוד. 70 נפש. יעקב אינו יוצא ממצרים, כמה יש לו? כמה יש לו כשהוא יוצא ממצרים? חזל מביא מחלוקת, כמה היה? אומרים חזל במדרש, אני מקריא לכם. ויפרוץ האיש מאוד מאוד. אומרים חזל, מלמד שנפרצה לו פרצה דוגמת עולם הבא. הוא קיבל שפע כמו עולם הבא. כמה? כאן חזל מביא מחלוקת. האם 60 ריבו עדרים או 1,207,100 עדרים? מה החשבון? האם כיוצא מצרים או כפליים יוצא מצרים, שכמה היו? 603,550. אז כפול מזה, אז כמה זה יוצא? 1,207,100. הבנתם? הוא התחיל בכמה? התחיל עדרים. עדרים, חשבון של עדרים, הכוונה לקבוצה. הקבוצה הזאת שייכת לזה, עדרים זה הכוונה לזה. או תאמר שזה 60. אומר המדרש, 60 ריבו כלבים שומרי עדרות של יעקב אבינו, אחד אמר, 1,200,120 ריבו. זה שאמר כלב אחד, כי אחד שמר, זה 60 ריבו כלבים. זה שאמר 120 ריבו, היה כלב אחד מקדימה, כלב מאחורה. למה צריכים כל כך הרבה כלבים? המפרשים דנים בזה, לא ניכנס כרגע. אם אתם יודעים, מי שמתעסק בכישופים, יש לו כלבים, לא ניכנס כרגע, נשאיר את זה בצד. רבותיי, אלה הדברים שיש לנו. בא ספר נזר הקודש ושואל שאלה. הוא התחיל ב-70 וגמר ב-60 ריבו. אתה מכיר את המספרים האלה מאיזה מקום? באיזה מקום אתה מכיר את זה? ב-70 נפש ירדו אבותינו מצרימה, בכמה הם יצאו? 60 ריבו. אז מה זה? הכבשים התאימו בדיוק למה? יעקב אבינו ירד למצרים, כמה היה? 70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. יעקב אבינו מגיע לבית לבן, כמה כבשים יש לו? 70. הוא יוצא משם עם כמה? 60 ריבו. עם ישראל יוצא מצרים, כמה הם? כ-600,000. כמה היה חסר ל-600,000? אחד. כך אומר המדרש. במעמד הר סיני בשנה השנייה כמה הם? 603,550. אז המספר של הצון שווה למה? שווה למספר של בני ישראל. רבותיי, למדנו דבר נפלא. בא הספר נזר הקודש, אני פשוט מביא לכם את כל המקורות, והמקורות האלה נעשה חטיבה אחת. נזר הקודש, זוהר הקדוש פרשת השבוע, ארי הקדוש בספר הליקוטים משה י"ב, אגרא דקלה בהוצאת בני שילישים דקוסון, ומצאתי את זה גם בספר באר משה של הרבי מאוז'רוב, וגם בספר מי באר. הבאתי מכולם, ומכולם בניתי תבנית, אני רוצה לומר דבר שאני לא מבין אותו, אבל אני אומר מה כתוב. וכל כולו מבוסס על עניין הקבלה. כשהאדם הראשון חטא, אדם הראשון חטא, כל נשמות העולם היו בתוכו. אדם הראשון כולו, כל הנשמות של כל הדורות, לאורך כל הדורות, עד סוף האלף השישי יהיו באדם הראשון, שנאמר זה ספר תולדות אדם. כל התולדות של אדם היו באדם הראשון. אם אדם הראשון חטא, כולנו נקראים בשם בני אדם. אם אדם הראשון חטא, אז החטא שלו על מה השפיע? על כולם. כותב הזוהר הקדוש, אני לא מבין, אני רק אומר לכם מה כתוב. באותו רגע שאדם הראשון חטא, נתפזרו כל הנשמות שהיו בתוכו. קורא לזה האור החיים הקדוש בשם ניצוצות. כך כותב, התפזר. לאיפה התפזר? התפזר. כתוב בספרי הקבלה שבהתחלה הנשמות נכנסים בדומם, מהדומם הם יוצאים החוצה דרך צומח, ומצומח הם הולכים לחי, ומחי הם עולים למדבר. יפה מאוד. זה הדרגה. איך זה עובד, מה זה עובד, אני לא יודע. זה מה שכתוב בספרי הקבלה. פירוש הדבר שהנשמות שהיו מגולגלים בדומם עברו לצומח ועברו לחי ועלו למדבר. נפלא ביותר. רבותיי, בואו ניקח דבר נפלא. יעקב אבינו עושה מה? לוקח מכה לבני אלח ולוז וארמון ועושה כל מיני פעולות בשביל מה? שיהיה עקודים, נקודים וברודים.
רבותיי, תיקח אתה צון, תקנה חמישה כבשים, תעשה להם גיגית בחצר, תשים שם עקודים נקודים מורדים, קח מכה לבני לך ולוס, תעשה בהם צלות לבנות, אם יצא לך נקודים, תתקשר אליי, 1-800. אומרים חז"ל, הוא עשה את זה! אבל לא שזה ייצר את העניין של עקודים נקודים וברודים. איך נהיה עקודים נקודים וברודים? אומרים חז"ל, היה ברכה במים שמתעברו מהמים האלה. אומרים חז"ל, באו מלאכי השרת והעבירו כבשים מצונו של לבן לצונו של יעקב. באו ענני כבוד והעבירו אותם. אומרים חז"ל, בא שטף מים והעביר אותם. אז מה הוא עשה את זה? אומר שם המפרשים, אומרים במדרש, כדי להעמיד בנס. אנשים אומרים, תאמר, איך נהיה לו? נהיה הרבה, וברודים, וברודים. מה את אומרת? הוא עשה פצלות לבנות, לא? תגיד, מפצלות לבנות יוצא? תעשה, עשה פצלות לבנות, תתקשר אליי, 1-800, אם השגת את זה. אלא מה? היום למדתי את זה עם הפשוט, ושאלתי... איך נהיה? לא, למה היום לא עושים את זה? אז זהו, מה התשובה? זה התשובה, אז יש לך תשובה, כי זה לא עובד. המדרש אומר שיש דבר כזה, דיברנו בשבוע שעבר, שאם אדם רואה צורות לבנות, אז מה? השייח אמר את הגמרא, המלך ערבי, היה לו מלכה גויה, גם כן ערבייה, ויצא להם אחד לבן. המדרש מביא את זה גם פה, אל תתפלא, זה קורה. אבל המדרש אומר, זה קורה, זה נכון, זה קורה כשאתה רוצה להגיד בדרך הטבע, זה קורה. אבל זה לא נהיה בדרך הטבע, מלאכי השרת עשו את זה. מים עשו את זה, ענני כבוד עשו את זה. רבותיי, לא הבנתי. כדי לתת כבשים ליעקב אבינו, לוקחים פמליה של מעלה מלאכים, להעביר כבשים? אין לך משהו אחר לעשות למלאכי השרת, רק להעביר כבשים? מה זה? ענני כבוד בשירות, מה? ענני כבוד בשירות העברת כבשים, מצון לבן לצון יעקב אבינו. מה כתוב כאן? כותב נזר הקודש, אומר את זה בקצרה, כי השעה מאוחרת. אומר נזר הקודש, דע לך, כשנתפזרו כל הנשמות שהיו אצל אדם הראשון, ישנם מספר של 60 ריבו בבני ישראל. זה המספר של בני ישראל. גם אם הם יהיו בעזרת השם כחול אשר אספת הים, גם יהיו ככוכבי השמיים לרוב, מה המספר של בני ישראל? תמיד 60 ריבו. הרואה 60 ריבו מעם ישראל, מה הוא מברך? ברוך חכם הרזים. ואם הוא רואה 6.5 מיליארד, מה הוא מברך? ברוך חכם הרזים. למה אין שינוי? למה בעשרה אתה מברך אלוקינו, ואחרי זה אתה מברך, למה זה עולה? עם ישראל הוא 60 ריבו, כמה הוא יהיה 60 מיליארד. למה? כי שורשי הנשמות מהם? 3 אבות, 12 שבטים, 70 נפש ו-60 ריבו. זה המספר. אין יותר מזה. גם אם בעזרת השם, בעזרת השם בקרוב, נהיה מיליארדים, זה תמיד כמה? תמיד שורשי נשמות. 60 עצים, 60 ריבו עצים, עם מלא ענפים וסנפים, הכל מתנופף, הכל למעלה, זה המספר. אומר הספר נזר הקודש, הכל זוהר והרי הקדוש, הרי נמצא בספר הושע, על ההפטרה שלנו. ויברח ישראל. אומר הזוהר הקדוש, כל נשמות ישראל, כולם היו בידיים של לבן. כולם. כל נשמות עם ישראל היו בידיים של לבן, הוא החזיק אותם. בלמד בית נתיבות חוכמה, ב-50 שערי טומאה, היה הכל בידיים של לבן, הכל אצלו. ויעקב אבינו נשלח לשם בכוונה בלי כסף, כשלאלפז לקח לו את הכסף כדי שיצטרך ללכת לעבוד, למרות שאמא שלו אמרה לו, אתה כבר לא צריך ללכת לעבוד. למה? כי לבן אמר שהוא כבר לא אכפת לו משום דבר, אתה יכול לחזור הביתה. אומר יעקב, אני הולך. והולך ללבן, ועובד אותו 7 שנים, ועוד 7 שנים, באותו נאמנות. למה אתה נאמן? אומר, זה לא כבשים של לבן. אתה יודע מה יש פה? נשמות ישראל. אם יש כאן נשמות ישראל, אני לא אתן לאריה לגעת פה באחד. הוא נשאר ער בלילות ותידת שנתי מעיניי. יורד על הברד בגודל של אבני אל גביש. מה אתה מחסה? שירד עליך ברד, תלך לישון במיטה. לא. 14 שנה קודם בבית עבר הוא לא יושן. למה? כדי להכין את עצמו למה? להכין את עצמו לקבלת התורה. למה? למה להכין לקבלת התורה? כי צריכים להביא לעולם 60 ריבו אנשים שיקבלו את התורה. אומר המדרש בפרשת השבוע, אם יהיה אחד חסר, אחד חסר בקבלת התורה, אין קבלת התורה. אז מה עושה יעקב אבינו? נשאר ער בלילה כדי שלא יבוא אריה אחד ויתרוף אותם. מה אכפת לך שיתרוף? אומר, אני לא אתן לתרוף. למה? כי כל כבש, מה זה? יהודי. הולך יעקב אבינו ומה? אחרי שהוא אומר לו, אבותך עכשיו 6 שנים, מה המטרה שלו? אחרי שהשון של לבן התרבה למספר בני ישראל, מה הוא עושה עכשיו? צריך להעביר את המספר הזה ליעקב אבינו. למה? אומר הנביא בספר יחזקאל, ואתם צוני צון מריתי,
מה ההמשך? אדם אתם. אתם מהחטא של אדם הראשון התגלגלתם באיפה? בתוך צון, נכון? וישם כצון משפחות. עם ישראל למה נמשל? לצון. אז מה עושה יעקב אבינו? יעקב אבינו עכשיו לוקח את כל הנשמות שמגולגלות בצון של לבן, ומה עושה איתם? מעביר אותם ללב. אומר הפסוק, והיה הקשורים ליעקב והעטופים ללבן. מה זה העטופים ללבן והקשורים ליעקב? יש מחלוקת אם העטופים זה טוב או העטופים זה לא טוב. התשובה של הנזר הקודש פשוט מאוד. מי שנקשר ביעקב אבינו ובקדוש ברוך הוא, נכנס ליעקב אבינו. מי שרצה להישאר בענף הכישופים, איפה נשאר? אצל לבן. והיה עטופים ללבן, מי שאמר אני לא רוצה לצאת, טוב לי פה בכישופים, בבקשה תישאר פה. כמו איפה? כמו מכת חושך. מה היה מכת חושך? כל מי שלא רצה לצאת ממצרים, מה היה איתו? נשאר שם, מת שם. בבקשה, אתה רוצה להישאר אצל לבן? בבקשה, תהיה פה, הכל בסדר גמור. פירוש הדבר שמה? שכל אותם נשמות, איפה הם היו? כל הנשמות היו שמה. אם כל הנשמות היו צריכים לבן, אז מה צריכים לעשות עכשיו? צריכים להעביר את הצון הזה מלבן לאיפה? ויעקב אבינו, אכן אומר, אני אעבוד אותך עוד 6 שנים, בשביל מה? ה6 שנים האלה, מה? אקח מכה, לבנה לך ולוז, הכל להסתיר. באים מהלכים ומעבירים, מגיע ענני כבוד. למה ענני כבוד? אותם ענני כבוד שמלווים את עם ישראל במדבר 40 שנה, אלה מעבירים עכשיו את הנשמות של עם ישראל מצון לבן לצון יעקב. אתה מבין מה עשה יעקב אבינו? ותידת שנתי מעיניי, אבנה אל גביש ואתנה ידעתם כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. על מה? כדי לשמור על נשמות ישראל שעתידים לקבל את התורה. העומד יעקב אבינו, אני 14 שנה לא ישנתי, התכוננתי למה? ותידת שנתי מעיניי כדי לשמור על הילדים, על עם ישראל שנמצא בצון. אני צריך להכין אותם לקבלת התורה, שאם יחסר אחד מ-60 ריבו התורה לא ניתנת. אז הוא נלחם עם הריות. הוא מבקש סליחה מאריה, ואנוכי החתן, הסליחה, אדוני, סליחה, אריה, חטאתי לך, לא נתת לך כבשים, שלחתי אותך למוחמד, אני אפצה אותך. למה? עכשיו אני צריך את הצון. למה אני צריך את הצון? כי בצון הזה מה נמצא? נמצא הנשמות של עם ישראל. רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר אחד. אומרים חז"ל, פרים כנגד אברהם אבינו, אלים כנגד יצחק אבינו, כבשים כנגד יעקב. מה שאלנו? כבשים זה כבשים. כבשים, אתה הולך להשוות למה? לפר אחד, לעיל אחד. מה המשוואה? כן, תדע לך, והכסבים הפריד יעקב. זה שיעקב אינו הצליח לקחת את כל הנשמות שהיו שבויות בידיים של לובון, ולהעביר אותם לידיים של ינקב, והכסבים הפריד יעקב שווה במשקל שלו. אתה יודע למה הוא שווה? הוא שווה במשקל שלו לעקידה, ושווה במשקל שלו לפר אחד רץ אברהם. זה ללמד אותך את המעלה הזאת. אם ככה נוכל להבין, רבותיי. הולך יעקב אבינו ומה עושה? עשה ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. מי עושה סוכות לכבשים? איפה מצאת? מה התשובה? זה לא כבשים. מה זה? זה עם ישראל בתוכו. אני לא אתן לעם ישראל להיות בשמש. אני אעשה להם המשטח מלמעלה. אני אעשה להם משטח ואני אשמור עליהם. אז מה אומרים הרבה רחיים הקדוש? לא היה בהיסטוריה דבר כזה. למה לא היה בהיסטוריה? כי לא היה דבר כזה. אומר לנו המדרש, תדע לך, ויבן לו בית ולמקנה עשה סוכות. למה עשה סוכות? כדי שיהיה מה שיגן על הצון. למה? כי זה לא צון. מה זה? זה משמות ישראל. אומר יעקב אבינו ליוסף, מה הוא אומר לו? לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. מה פתאום אתה שואל על שלום הצון? זה לא צון, אבאלה. זה אחים שלך בדיוק כמו אחים שלך שבחוץ. יש אחים בתוך הכבשים. איפה הם? כי כל נשמות ישראל נמצאים כאן בתוכו. אז איך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון? כי הצון הזה זה לא סתם כבשים, זה כבשים אקסטרה. נמצאים כאן 60 ריבו. אז מה עושים ה-60 ריבו האלה? לא מוכרים אותם בארץ ישראל לפני שיורדים למצרים. מה עושים איתם? יורדים איתם לאיפה? יורדים איתם למצרים. למה? כי אחרי זה צריכים להביא אותם למעמד הר סיני. זה ה-60 ריבו. איפה התרגיל? מתחילים מדומם למה? לצומח, מצומח לחי ומחי למדבר. הנשמות של הכבשים האלה עברו למדבר איפה? במצרים, שם היה קור ההיתוך שלהם, ולכמה הם הגיעו? הגיעו ל-60 ריבו. זה המספר שעם ישראל יצא ממצרים, כי כל הנשמות האלו בתוך הכבשים. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב, אומר רבי צדוק מלובלין. ולמקנהו עשה סוכות, אומר רבי צדוק במאמר הראשון בחג הסוכות. מה זה מקנהו? אומר רבי צדוק הכהן, המקנה שלו, הכוונה למה? הכוונה לצון שבתוכו היה הנשמות. זה המעלה הגדולה שהייתה כאן. כך אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. אומנם אור החיים הקדוש אומר, הפעם הראשונה שהוא ריחם על הצון, אומר אור החיים הקדוש, ויעקב נעשה סוכותה, ואי ולא בית שיעקב אבינו, עליו השלום נשלם באמת מכל מקום, ונשאר בקדושה אצלו בקביעות כבית.
ולמקנהו היינו בנה וזרו, שנקראו צון קודשים, כמו שאומר המדרש, שיהל התחיל יעקב אבינו ב-70, וגמר ב-60 ריבוע הדרים, ומספר 60 ריבוע היינו מספר שורשי נשמות ישראל, שהוא מכוון כנגדם. ומשום מה אחי כותב רבי צדוק, נקרא מקנהו עשה סוכות, שעל כל פנים עסקו הצון הזה להגיע לצילה דממנותה. מה זה סוכות? צילה דממנותה. לכן הוא בנה להם סוכות כדי שיהיו בעניין הזה. רבותיי, עם אלה הדברים הגענו לקו הסיום. יעקב אבינו 14 שנה בבית שם ועבר, בשם עבר מכין את עצמו, אמר לשמור את הצון. יעקב אבינו מה שם שתי אבנים בשביל קבלת התורה? יעקב אבינו מה עושה? מראים לו בחלום הסולם את מעמד הר סיני. מה כתוב בישכב? מראים לו 22 אותיות. למה? כדי להכין אותם לקראת קבלת התורה. למה? כי כל הנשמות נמצאים איפה? בידיים של לבן. מה מכיל לבן? 50 שערי תומה וחבית נתיבות חוכמה בצד התומה. שולחים את יעקב אבינו, וידר יעקב בית נון, שם בנר, שם הוא הגיע ל-50 שערי בינה, ושם הוא הגיע. אם ככה יוצא שמה, ואתם צוני, צון מריתי אדם, אתם, אתה הצון שלי, שבתחילה הייתם אצל אדם הראשון, אבל להיות באדם הראשון, מה? חטא. אם אדם הראשון חטא, התפזר הכל. איפה התפזר? התפזר אצל לבן. יעקב אבינו צריך לבוא ותקן. אומרת לו, אמא שלו, לא צריך ללכת. למה לא צריך ללכת? עשיו כבר גמר, הוא כבר לא כועס. אומר, לא, אני צריך ללכת. והקדוש ברוך הוא מסובב שיגנבו לו את הכסף. לא יגנבו לו את הכסף, מה הוא צריך לעבוד אצל יעקב? עובד 7 שנים, ועוד 7 שנים באותו נאמנות. ושומר על האריה, ונופל על הברד, והוא לא יושן. למה? כי הוא צריך לשמור על מה? על אותם 60 ריבו נשמות שעתידים ללכת בסייעתא דשמיא ולצאת. אם ככה, רבותיי, הגענו לקו הסיום, ובזה סיימנו. ממשיך הנביא ואומר, אומר הנביא, ויברח יעקב שדה ארם. מה זה ויברח יעקב שדה ארם? הוא ברח לאיפה? ללבן. ויעבוד ישראל באישה, 6 שנים הוא עבד בשביל רחל, ובאישה שמר. כמה זמן? 7 ו-7, 14. מה המטרה? הפסוק הבא. ובנביא העלה השם את ישראל ממצרים. ובנביא נשמע. אומר הנביא, אתה יודע למה הוא מסר את הנפש שלו 7 ו-7? מה הפסוק הבא? ובנביא העלה השם את ישראל ממצרים. מי זה הנביא? משה רבינו. אז הרואה יעקב אבינו, מעביר לרואה משה רבינו, את אותם נשמות, את אותה 60 ריבו, אומר, בבקשה, תקבל אותם, תכין אותם לקבלת התורה. אבל מה, יש בעיה. איפה הבעיה? והיה קשורים ליעקב ועטופים ללבן. מה נעשה עם אותם יהודים שלא רוצים לצאת? טוב לנו אצל לבן, רוצים להישאר בכישופים, לא רוצים לצאת. מה עושים איתם? אומר הרי הקדוש, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא לא מזניח אף יהודי, זה ילדים שלו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב, הלוואי ואנחנו ככה נשמור על הילדים שלנו, כמו שהקדוש ברוך הוא שומר על יהודים. רבותיי, הנשמות האלה התגלגלו, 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 עד איפה הם הגיעו? היה אדם אחד שקראו לו בשם נבל. שמעתם על נבל הכרמלי? בספר שמואל, נבל הכרמלי. נבל הכרמלי שולח לו דוד המלך, בבקשה, להרים שלי באים, תעשה טובה, תן להם לאכול. מה? אומר, לא אתן לך שום דבר לאכול, רבים המתפרסים, לא אתן לך לאכול. אומרת התורה, נתנו לו 10 ימים של תשובה, נגמרו 10 ימי תשובה, אחרי יום כיפור הוא מת. מת! מה יש לו? הפסוק מביא שם, שהיה לו הרבה צון. כמה כתוב שם? כתוב שם, והאיש גדול מאוד, ולא צון 3,000 ו-1,000 עזים. ושם האיש נבל, ושם אשתו אביגיל. אומר הארי הקדוש שם בספר הושע, נבל היינו לבן. לבן ונבל, זה אותם אותיות. עבר לבלעם, ושכאמר אצל בלעם, הגיע לנבל. מה יש אצל נבל? יש לו מה? יש לו 3,000 צון, ויש לו 1,000 עזים. מי זה? אלה שהיו העטופים ללבן, נמצאים עכשיו אצל נבל. אחרי שהיו אצל נבל, הוא מת נבל. מי התחתנה אשתו? קוראים לה אביגיל. למי התחתנה? דוד המלך. אז דוד המלך, שהוא המשיך התיקון של אדם הראשון, שאדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח, הוא גמר את התיקון. זאת אומרת, שאותם נשמות שהיו תקועים, במה? היו תקועים אצל יעקב אבינו, אבל נשארו אצל לבן. למה? כי עטופים ללבן היו צריכים להגיע לדוד המלך, מלכה משיחה, ושם הוא תיקן אותן מהצון של לבן. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו מה זה יעקב אבינו, מה זה המסירות שלו להציל את נשמות ישראל. זכותו של יעקב אבינו, הלוואי, ואנחנו ככה נשמור על כל יהודי, נגן על כבודו של כל יהודי, ורצון שהזכות הזאת של דוד המלך ויעקב אבינו ישלח לנו הקדוש ברוך הוא משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. חמל הקדש אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזעק את ישראל לפיכך, תירבו להם שאיר המצווה שנאמר, אז נאכוף את זה מהצדקוי, ידי, תוירו וידיר.